באמת. בשבוע שעברה הייתי פה. בשבוע שעברה הייתי פה. הייתי בבית, אבל לא באתי כי אשתי, אני לא אגיש אותו. הוא מזמן אישי שהוא. לא יכלתי לעבור. לא, זה נותן כשלדעת, אשתי שואלת. לבוא לפעמים לבא, בין לא לבא. תודה שמחה לבוא. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת דברים שנת תשפ"ג, נקדיש את השיעור לעילוי נשמת ברקנה בת רחל מרים לבית רבלסי, ולהבדיל לרפואת רבי רפאל שלמה בן שמחה ורבי ישי בן מרים בתור שער חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת דברים שנת תשפ"ג היא הפרשה המקדימה את ימי תשעה באב. השבת הקרובה גם נקראת בלשם שבת חזון על שם ההפטרה שנקרא בשבת זו חזון ישעיהו, השבת האחרונה מתוך תלתא דפורענותא. פרשת השבוע פותחת במילים אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. אלה הדברים, אומרים חז"ל, דברים זה דיבור קשה, לשון של דיבור קשה שדיבר משה אל כל ישראל. לא כתוב כאן הלשון הרגילה וידבר משה אל כל עדה בני ישראל, אלא כתוב אלה הדברים אשר דיבר משה. אומרים חז"ל שמשה רבינו כאן הוכיח את עם ישראל. יש כאן דברי תוכחות, ואכן יש גם כמה מפרשים שקוראים לחומש הזה בשם חומש התוכחות, על שם התוכחות שמופיעת כאן בתחילת הפרשה. משה רבינו אומר כאן ברמז את כל המקומות שחטאו בהם ישראל, ומשה מונה כאן כמה וכמה מקומות, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן ובן תופל ולבן וחצרות ודי זהב. אומר כאן רש"י הקדוש, כל המקומות האלה היה מקומות שהכעיסו ישראל לפני המקום, ומשה רבינו מוכיח אותם ברמז מקבוידום של ישראל. השאלה הראשונה שכל המפרשים כאן מאירים, הרי מיד לאחר שמשה רבינו מדבר ברמז, משה רבינו מתחיל לדבר איתם דברים קשים על מה שהיה בחטא המרגלים. אומרת התורה, אמר להם משה רבינו, ותקרבון אליי כולכם, ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה, ואת הערים אשר נבוא עליהם. ומשה רבינו משמיע דברים קשים מאוד לעם ישראל. אז מה זה הפתיחה הזאת שמשה רבינו מדבר ברמז? הדבר ראשון, רש"י מונה כאן את כל המקומות ומסביר מה הרמזים. אומר רש"י, מול סוף על מה שאמרו בים סוף, בבואם לים סוף שאמרו המבלי אין קברים במצרים, וכן בנוסף מתוך הים נאמר בתהילים ויאמרו על ים בים סוף. בן פרן, תופל ולבן, מה הכוונה? הכוונה שהם טפלו על המן שאמרו שהוא לבן, ואמרו נפשנו קצה בלחם הקלוקל, ומה שעשו במדבר פרן על ידי המרגלים, וחצרות במחלוקתו של קורח. דבר נוסף, בדי זהב הוכיחן על העגל. אז כאן משה רבינו מוכיח אותם ברמזים. אבל אם אתה תראה בהמשך, אתה תראה שמשה רבינו משמיע דברי תוכחה בשאלה למה כאן משה רבינו אמר כאן ברמז. אז השפתי חכמים, זכותו תגן עלינו, כותב שהסיבה שמשה רבינו פתר ברמז, כיוון שהוא לא רצה להתחיל לדבר בגנותם של ישראל, על ההתחלה. אז לכן בהתחלה הכל נעשה ברמזים. אבל לאחר שמשה רבינו פתח והתחיל להוכיח אותם ברמז, אחר כך משה רבינו עבר כבר לתוכחה גלויה. זה כבר לא היה תוכחה שקטה, אלא תוכחה גלויה. כך כותב הכלי יקר, סליחה, שפתי חכמים במקום. שאלה נוספת ששואלים המפרשים, מצד אחד משמע שמשה רבינו המוכיח. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. בהמשך כתוב, ככל אשר ציווה השם אותו עליהם, משמע שהקדוש ברוך הוא אמר לו. אז למשה רבינו עשה את זה מעצמו, שהקדוש ברוך הוא הוכיח אותו, אמר לו להוכיח.
אז מופיע כמה וכמה תירוצים, אחד בהם המהר"ל בגור אריה, שמשה רבינו פחד להוכיח את עם ישראל. וכך מופיע גם במדרש עצמו. למה הוא פחד להוכיח? כיוון שבחטא ממריבו אמר משה רבינו, על כן יאמרו, אמר להם שימון האמורים. ועל המילה הזאת שאמר משה רבינו שימון האמורים, הוא נענש בעונש כזה שהוא לא זכה בכלל להיכנס לארץ ישראל, אז כבר משה רבינו פחד להוכיח אותם. הוא אומר, אני אמרתי שימון האמורים קיבלתי כזה עונש, אז הוא אומר, אז אני כבר מפחד להוכיח אותם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תפחד, תמשיך להוכיח אותם שלא יהיה לך פחד. אותו דבר גם אומר המדרש בפרשת ואתחנן. דוד המלך אומר בתהילים, מזמור למתת, בתוכחות הלבון ייסרת איש. על זה שמשה רבינו שנקרא איש, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל, בתוכחות הלבון ייסרת איש, הקדוש ברוך הוא ייסר את משה רבינו שאמר לעם ישראל תוכחות. על מה אמר להם תוכחות? אמר להם שימון האמורים, והקדוש ברוך הוא ייסר אותו והוכיח אותו. שאלת השאלה, למה הוכיח אותו? הרי משה רבינו קיים מצווה, הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אז מה דווקא בא כאן התוכחה הזאת? על מה מונח כאן בתוכחה? יש כמה וכמה ביאורים, אנחנו נבחור אחד מהם בסייעתא דשמיא. בספר שמן ראש, בחלק ט', הוא עומד על כך שמשה רבינו כאן בתוכחה הזאת עשה תשובת המשקל. מה זה תשובת המשקל? צריך לדעת איך להוכיח אנשים. ולכן אולי נקדים את מה שכתוב במפרשים, שמשה רבינו אמר הכל ברמז, במדבר, בערבה, מול סור, פרן, תופל, החצרות ודיזהב. כי לאנשים חכמים לא צריך להגיד במפורש דברים. אומרים להם הכל ברמזים. מופיע על זה משל בדברי רבותינו. משל לאדם שהיה גר בווילה, ושם על הדלת של הווילה הוא שם שלט, זהירות כלב נושך. עבר שם הגנב, ואמר, תראה, אם כתוב זהירות כלב נושך, כנראה שאין כלב. אם יש כלב, לא צריך לכתוב כלב נושך, כולם יודעים שיש שם כלב נושך, כי הוא נובח מפעם לפעם. אם יש שם שקט, אז רק מה שנקרא השלט נושך. אין שם כלב נושך. כמו שאתה כותב, זהירות, המקום מצולם 24 שעות ביממה. אם הוא מצולם, יש מצלמה, אתה לא רואה מצלמה, אתה רואה שלט. כי הקמצן הזה לא רצה לשים מצלמה, הוא שם רק שלט, שלט יותר זול מאשר מצלמה עצמה. למרות שהוא יכול לשים שם מצלמה דמה, אף אחד לא יודע אם זה דמה או אמיתי. טוב, אבל הוא שם שם שלט זהירות כלב נושך, הוא אמר כלב נושך, כנראה שאין. מה עשה? קפץ מבעד לגדר ונכנס פנימה. נכנס פנימה לווילה, שעת לילה מאוחרת, והיה שם כלב, באמת היה שם כלב. הוא שמע שמישהו נכנס והוא זינק עליו. וזה לא כלב קטן כזה פינצ'ר, אלא הביא שם אמסטף או רוטוויילר. מן הטובים, אלה הגדולים, והוא נעלה עליו, קפץ על הגנב, נתן לו נשיכה ברגל, והוריד לו שם חתיכה מהשוקיים שלו, והגנב התחיל לצעוק, הצילו, הצילו. וכמובן, הבעל הבית התעורר ולקח את הפנס וראה את הכלב שלו גוהר על אותו גנב ונושך אותו, נתן לו נשיכה, והוא זב דם. אז בטלפון אחד הוא התקשר ל-100 שיש גנב, בטלפון אחד הוא התקשר 101 שיבוא אמבולנס, שיפגשו בכניסה ויתאמו ביניהם את הדברים בסייעתא דשמיא. נו, לקחו אותו לבית חולים עד שהוא עבר השתלת עור ובשר וקרם עור וגידים, עד שזה צמח בחזרה, ואחרי שזה צמח בחזרה, זה הכניסו אותו לכלא באבון גניבה. השופט התחשב בו במקום 3 שנים, נתן לו 2 בכלא. יופי, בראבו, הוא קיבל לחצי עונש על ידי הכלא. הוא אומר, כעבור כמה שנים, הולך הבעל הבית ברחוב ופוגש את הגנב. אז מה יגיד לו, שלום גנב? הוא פוגש אותו, אומר לו, יש חדש מהכלב. לא צריך יותר. אם אומר לו, יש חדש מהכלב, הכל כלול בפנים, לא צריך יותר. ככה מוישה רבינו לא צריך להם, חטאתם בעגל. מה צריך להם, חטאתם בעגל? די זהב, מספיק די זהב. סוף, אמר להם, שימרתם על ים סוף. לא צריך להגיד הרבה דברים. אתה אומר מילה אחת והדברים נקלטים. כך מופיע בכמה וכמה מדברי רבותינו. בספר שמן ראש הוא רוצה לומר שיוד ומוישה רבינו הוכיח בשימון המוירים. והקדוש ברוך הוא הניש אותו שלא ייכנס לארץ ישראל, אמר משה רבינו לעשות תשובת המשקל. מה? כתוב בעל שך הקודש על פוסוק שמופיע בספר משלי, אל תוכח לץ פן ישנאיך, הוכח לחכם ויעבך. שאין להוכיח אדם בלשון זלזול. פירוש דבר, שאתה אומר לבן אדם, אתה חסר דעת, אז הוא כבר לא ישמע ממך שום דבר, כבר נתת לו סטיגמה שהוא חסר דעת, אז גמרנו, מה יש לדבר?
אבל אם אתה אומר לו, אתה אדם חכם, אתה בחור נבון, אתה יש לך כישורים טובים, אתה בן לבן טובים, אתה משפחה טובה, אתה איש כישרוני, לא מתאים לך לעשות את זה. כתוב בשבחי הבעל שם טוב, שהוא אמר שהקדוש ברוך הוא מוכיח שהוא אומר מה? הוא אומר לו, שמע בני, תדע לך, מוסר השם בני אל תימאס. מה המוסר שהקדוש ברוך הוא אומר? אתה בן שלי. אם אתה בן של הקדוש ברוך הוא, אתה בן של מלך, איך אתה מתנהג בצורה הזאת? זה לא מתאים לבן של מלך להתנהג ככה. אז הוא משתמש באותו לשון מרוממת. הוא אומר, מוסר השם בני, אתה הבן שלי, זה המוסר של הקדוש ברוך הוא. אם אתה הבן שלי, אז איך אתה עושה מעשים כאלה? אלה הדברים שאומר לנו השיח הקדוש. לכן אם אתה רוצה להוכיח, אל תוכח לץ. אל תגיד לו שהוא לץ. אם תגיד לו שהוא לץ, אז כבר איבד את כל התקווה. מה צריך להגיד לו? הוכח לחכם, תגיד לו אתה בחור חכם. לא מתאים לך לעשות את המעשים האלה. לכן הוא אומר דבר נפלא. מוישה רבינו בחר בטכניקה, במקום לומר שמעון האמורים, הוא אמר להם מקומות שעם ישראל היה במצב מרומם, במדבר. אמר להם מוישה רבינו, אתם יודעים, אתם העם היחידי שקיבלתם תורה, הקדוש ברוך הוא הסתובב עם ספר תורה אצל 70 אומות, ואף אחד לא רצה לקבל. אתם, הקדוש ברוך הוא בא וירד בהר סיני ונתן לכם את התורה. אז במדבר הכוונה, מדבר סיני. מול סוף, אתם יודעים מה זה? הקדוש ברוך הוא קרא לכם את הים, וראתה שפחה על הים, מה שלא ראה, יחזקאל בן בוזי. נו, אז תדע לך כמה מעלה שיש לכם גדולה. אז זה הוכח לחכם. תגיד לו כמה הוא חכם וכמה מעלות טובות יש לו, ואז על ידי זה, מה הוא יהיה? הוא יאהב אותך. אלה הדברים שאומר הספר שמן ראש בביאור העניין. הייתי רוצה ברשותכם להיכנס לתוך הסוגיה, לעמוד על פסוק אחד שמופיע כאן בפרשה שלנו, וממנו להתחיל לבנות את היסוד שיעסיק אותנו בעזרת השם בשיעור היום, וממנו להיכנס לתוך ענייני תשעה באב. בפרק א', פסוק ל"ז, אומר משה רבינו, גם בי יתענף השם בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שמה. אומר משה רבינו שבגלל עם ישראל נגזר על משה רבינו לא להיכנס לארץ ישראל. משה רבינו כאן אומר דבר שהוא פלא. למה הוא פלא? בגלל סיבה פשוטה. משה רבינו לא נכנס לארץ ישראל לא בגלל חטא המרגלים. משה רבינו לא נכנס לארץ ישראל בגלל שבמקום לדבר אל הסלע, הוא היכה את הסלע. זה מה שאומר, יען, לא האמנתם בי להקדישני, לכן לא תביאו. משה רבינו כאן מאשים אותם, שמה? היות והיה חטא המרגלים, גם בי יתענף השם בגללכם. מה פתאום בגללכם? בגללנו, בגלל שהיה מרגלים? לכן אתה לא זכית להיכנס לארץ ישראל? כך שואל הרמב"ן במקום, איך אפשר להסביר את הדברים? נו, לפני שנלך לביורו של אור החיים הקדוש, שזה היסוד שנאמר היום, כותב הספר אמרי שמאי לרב שמאי גינזבורג, בספר שלו פירוש מאוד יפה. בפרשת ויתחנן, כתוב בפסוק, ויתבר השם בי למענכם, ולא שמע אליי, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אומר המדרש פרשת ויתחנן, פרק ב', פרשה ב', עוטט, שמשה רבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא, אם אני לא נכנס לארץ ישראל, לפחות תן לי להיות קבור בארץ ישראל. אם אני לא נכנס לארץ, אבל לפחות תן לי להיות קבור. אני שכבתי את העצמות של יוסף 40 שנה, כמו שנאמר בפסוק, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, 40 שנה, אומר, לקחתי את העצמות של יוסף, בבקשה, יש לי בקשה אליך, מה הבקשה? תן לי את האפשרות להיקבר בארץ ישראל. אם אתה לא רוצה, אל תוסף דבר אליי, ראה עוד בדבר הזה, אתה לא מרשה לי להיכנס לארץ, אבל דבר אחד תן לי, להיות קבור בארץ ישראל, אני אבוא שאני אהיה קבור בהר הזיתים, עד שבעזרת השם יעלה מעת רצונו יתברך שמו, לחון את כולם, מכונן אותם בתחיית המתים. בינתיים אני אהיה קבור בארץ, יש מעלה עצומה להיות קבור בארץ. כך ביקש משה רבינו. אומרים חז"ל, אמר לו הקדוש ברוך הוא בבקשה, אל תבקש את הבקשה הזאת. למה אל תבקש את הבקשה? אמר לו, אם אתה לא תהיה קבור בעבר הירדן, אני לא מקים אף אחד בתחיית המתים מכל מתי המדבר. 585 אלף איש מתו במדבר, כמו שמביא הרשב"ם בבבא בסרא, כמו שכתוב בפתיחה לאיכה, שה-15 אלף האחרונים, כידוע לכולם, לא מתו, אז מתו 585 אלף אנשים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אם אתה לא שם בעבר הירדן, אני לא מקים אותם לתחיית המתים. אם אתה שם, אני מקים אותם לתחיית המתים. משל למה הדבר דומה? מביאים חז"ל משל מאוד מעניין. מה המשל? משל לאדם שהיה לו שקית בכיס מלאה שקלים, שקלים, יש לו שקלים בודדים, שנקל כאלה, קטנים כאלה, הביא לו שקל כזה, והיה לו בכיס שקית עם 50 כאלה. הוא רצה להוציא איזה משהו, הוא מוציא את השקית, מה הוא?
נפתחה השקית וכל החמישים נפלו על הרצפה. כל החמישים נפלו, התפזרו. חושך על התא בחוץ. לא רואים שום דבר איפה נמצא, הוא מגשש באפלה למצוא את הפרוטות. הוא לא מוצא, אבל מולו יש בניין. הוא צועק שם, הלו דיירים, מי מוכן לרדת עם פנס לתת 50 שקל? דייר אחד מסתכל מלמעלה, אומר לו, הלו, ינקלה, תקום אחר 5:15, שזורחת השמש, תבוא, תעסוק לך 50 שקל, אני כבר עם פיג'מה, אני לא יורד למטה. בשביל 50 שקל, עם פנס כדי 50, לא בוצחה, אם היית מאבד מיליון דולר, אני מבין, 50 שקל לא יורדים ב-11:30 בלילה. יפה מאוד. נו, אומרים חז"ל, אבל מה קורה אם הוא איבד יהלום? איבד יהלום 10 קראט נקי בן פורת יוסף, היום מאוד יקרתי, כמה שווה כזה קראט, אני לא יודע, נגיד 200,000 דולר, אולי אפילו יותר, אבן יפה, והוא איבד אותה. הוא צועק, הלו, הצילו, תביאו, אף אחד לא יביא לו, תבוא מחר בבוקר, למה? יכול להיות שעד מחר בבוקר אין אבן ואין שום דבר, זה עכשיו צריך לחפש אותה על המקום, אבן כזאת יוקרתית. כך אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, משה רבינו, דע לך, יש כאן מלא פרוטות, מלא שקלים קבורים כאן. על השקלים האלה אני לא מרים אותם. אבל אם יהיה כבר אבן, אם יש כאן אבן יקרה, אם יש כאן זהוב, מתי שאני ארים את הזהוב, אני גם ארים ל-50 שקלים. אם כבר יביאו פנס, בשביל מה? בשביל היהלום, אז על הדרך אני גם ארים את ה-50 שקלים. כך אמר הקדוש ברוך הוא למוישה. יוצא שמה שהקדוש ברוך הוא לא נתן למוישה רבינו להיכנס לארץ ישראל בגלל מה זה? זה בגלל שבגלל שמוישה רבנו יהיה קבור שם, הוא יוכל מה? להקים אותם לתחיית המתים. אומר משה רבנו, גם בי תנף השם בגללכם. זה שלא זכיתי להיכנס לארץ, אפילו לא בתור מת, זה הכל בגללכם. למה? כדי שאתם תוכלו לקום בתחיית המתים, לי לא נתנו להיכנס לארץ ישראל. אומר הספר אמרי שמאי, זה מה שכתוב בפסוק, שאמר משה רבנו, גם בי תנף השם בגללכם למור, גם אתה לא תבוא שמה. אלא מה? תהיה קבור בעבר הירדן. למה תהיה קבור בעבר הירדן? כי אם אתה יקום אותך בתחיית המתים, אז תקים איתך גם את כל אלה שמתו במדבר. כך כותב הספר אמרי שמאי, תירוץ מאוד יפה. אבל בא כאן אור החיים הקדוש ואומר לנו דבר נפלא. אומר האור החיים הקדוש, זה ודאי שהסיבה שמשה רבינו לא נכנס לארץ ישראל זה בגלל מי מריבו. אבל לעצם כולנו יודעים שהסיבה שמשה רבינו לא נכנס, יש הרבה סיבות, זה כבר נאמר לו בפרשת וירא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, בגלל שהוא התלונן ואמר לקדוש ברוך הוא, מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה ועשה לו הצלת את עמך, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה תראה ביציאת מצרים ולא תראה במלחמת ל"א המלכים. אז כבר זה שם משה רבינו, שיש עליו עוון. אבל כתוב בחז"ל במדרש שמשה רבינו היה יכול לבטל את זה באמצעות כוח התפילה. אבל היות ועכשיו גם הצטרף שמעון האמורים, היות ונכנס כבר משהו נוסף של שמעון האמורים, אז נגזר עליו שלא ייכנס. אז מה זה, מה הסיפור שמופיע כאן, שהוא אמר, בגללכם אני לא אכנס לארץ ישראל בגלל חטא המרגלים? כולנו יודעים מה שנאמר בגמרא בתענית, מסכת סנהדרין, אומרים חז"ל, ויבכו העם בלילה ההוא. אומרים חז"ל, מה זה ויבכו העם בלילה ההוא? חז"ל, בכו בלילה ההוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. היות ואתם בכיתם בלילה ההוא בחינם, אתן לכם בכייה לדורות. הכל יוצא שחורבנות בית המקדש נוסדו מתי? נוסדו כבר בזמן שעם ישראל בכה בחטא המרגלים. כבר אז נוסד העניין של חורבן בית המקדש. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם כאן, ויבכו העם בלילה ההוא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. אם ככה, אומר אור החיים הקדוש, כולנו יודעים שאם משה רבינו היה נכנס לארץ ישראל, ומשה רבינו היה בונה את בית המקדש, אז בית המקדש היה נשאר קיים, ויד אף יד אדם לא יכלה לגעת בו. כמו שאנחנו יודעים שמשה רבינו בנה את המשכן, אומרים חז"ל, כל מה שהוא בנה נשאר קיים לנצח. קרשיו, קרסיו, עמודיו ועדניו ויריות האוהל, הכל נכנסו במחילות תחת בית המקדש. למה? כי מה שמוישה רבינו עשה, הוא ביום קלות משה להקים את המשכן, מה שמוישה רבינו הקים, אז המנוירו עברה לבית המקדוש, השולחן עבר לבית המקדוש, הארון עבר לבית המקדוש, אבל מה תעשה עם העיריות? אין לך מה לעשות עם העיריות, העיריות זה דבר סגור, אין לך מה לעשות איתם. ואין לך מה לעשות גם לא עם הקרשים ולא עם העדנים. הכל נכנס במחילות תחת בית המקדש. והיות והכל נכנס במחילות, נשאר קיים לנצח, אז הכל נשאר שמה. למה? כי מעשה מוישה רבינו, שמשה רבינו עושה דבר, אז הדבר הזה נשאר קיים לעד ולעולמי עולמים.
לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע, אני לא נותן לך להיכנס לארץ ישראל, אתה יודע למה? כי אם אתה תיכנס לארץ ישראל, אתה תבנה את בית המקדש, ואני כבר קבעתי באבון המרגלים, שאתם בכיתם בחייה של חינם, אני קבע לכם בחייה לדורות על מה? על מה בחייה לדורות? על זה שבכיתם על המרגלים. אם יבנו את בית המקדש, מה תהיה התוצאה? התוצאה תהיה שהקדוש ברוך הוא ירצה לחלות את זעמו, במקום לחלות את זעמו על עצים ואבונים, הוא יחלה את זעמו על מה? במקום זה הוא יחלה את עמו על עם ישראל. אומר משה רבינו, לכן, אומר משה רבינו, אתה יודע, התענף השם בי בגללכם. הקדוש ברוך הוא מה? לא נתן לי לבנות את בית המקדש, אתה יודע למה? בגלל שמה? בגלל שאתם בכיתם בלילה הוא. אתם בכיתם בלילה הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, אני אקבע לכם בחייה לדורות. אם אני אקבע לכם בחייה לדורות, אז בית המקדש יחרב בלית תשעה באב. אם הוא יחרב בלית תשעה באב, למה? כי אם משה רבינו היה בונה אותו, הוא לא היה נחרב. כדי להציל את עם ישראל מכיליון, הקדוש ברוך הוא לא נותן לי לבנות את בית המקדש. הוא לא נותן לי לבנות בית המקדש, אז הוא גם לא נותן לי להיכנס לארץ ישראל. אלה הדברים שאומר אור החיים הקדוש בקצרה, מי שרצה עיין שם, יש לו קצת אריכות דברים בסייעתא דשמיא. אומרים לנו רבותינו, שזה מה שנאמר בתהילים, גמרא בקידושי למד א', מדרש תהילים, הופיע בחז"ל, באיכו רבו פרשי ד', אומרים חז"ל, מזמור לאסף, אלוקים באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאים, שואלים חז"ל, מזמור לאסף, היה צריך לומר, בכי לאסף, נהי לאסף, קינה לאסף, מה זה מזמור לאסף? חז"ל, מזמור לאסף, שקילה הקדוש ברוך הוא את זעמו על עצים ואבונים, ולא קילה את זעמו על עם ישראל, אז זה אמר מזמור. אומר המדרש באיכה, רבה פרשה ד', אותו דבר מופיע גם על הפוסוק הזה בתהילים, אומרים חז"ל, משל למלך שעשה בית חופה לבנו, הוא הכין בית ארמון לבן שלו, וסידה וקידה וצעירה, הוא עשה שם ציורים, ועשה אותו מאוד יפה, סידר אותו מאוד יפה, שהבן שלו הולך לגור שם. אומרים חז"ל, רחמון לליצן יצא בנו לתרבות רעה, הבן של המלך יצא לתרבות רעה, לקח המלך גרזלים וקרא את כל מה שהוא עשה בתוך הבית חתנות הזאת, קרא את הווילונות, קנה את הקרשים, שבר הכל, ריסק הכל. הפדגוג שלו, המחנך שלו, מה עשה? אומרים חז"ל, המחנך שלו לקח אבוב, אבוב זה סוג של חליל, והתחיל לשיר. אמרו לו אנשים, על מה אתה שר בדיוק? מה יש לך לשיר? והמלך הרס את כל בית החתנות, על מה אתה שר? הוא אמר, אז זה אני שר. למה? שהוא קילה את זעמו בבית שהוא בנה, ולא קילה את זעמו בבן שלו. על הבן יש תקווה שבעזרת השם יחזור למוטב, אז לכן אני שמח, אז זה פירוש דבר, זה השמחה. כך, אותו דבר, אמר אסף מזמור, על מה הוא אמר? אסף שקילה הקדוש ברוך הוא את זעמו על עצים ואבונים, ולא קילה את זעמו על עם ישראל רחמון איתן, אז זה הוא אמר מזמור. אומר אור החיים הקדוש, שיות וגלוי וידוע, לפני מי שאמר והיה עולם, הקדוש ברוך הוא התברך שמו לעד, שמשה רבינו היה נכנס לארץ ישראל, היה בונה את בית המקדש, לא היה נחרב, אז לא היה אפשרות לחלות את זעמו של הקדוש ברוך הוא על בית המקדוש, אז מי היה נענש? עם ישראל, כדי שעם ישראל לא יענש, כמו שאמר משה, ימות משה ואלף כיוצא בו, ולא תיפול ציפורן מציפורנם של ישראל, על אותו בסיס, על אותו רעיון, אומר כאן הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, הרי אתה לא רוצה שעם ישראל ייפגע. אם אתה לא רוצה שעם ישראל ייפגע, לכן מה צריך לעשות? אז אל תיכנס לארץ ישראל, כי לא שלא תבנה את בית המקדש. במגלה המוקס, יש לו 252 פירושים על המילה אברנה. שבוע הבא, פרשת ואת חנון, יש לו 252 פירושים. בפירוש ה-20 שלו, הוא מביא מדרש תנחומה, פלא מופלא. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, אם אתה עובר את הירדן, ישראל יאבדו מן העולם. אם אתה נכנס לארץ ישראל, עם ישראל יאבדו מן העולם. שואל המגל עמוק, את מוישה רבינו ייכנס לארץ ישראל, עם ישראל יאבד מן העולם? מה הקשר בין אחד לשני? אומר המגל עמוקות, פשוט מאוד. כי מוישה רבינו ייכנס, הוא יבנה את בית המקדש. אם הוא יבנה את בית המקדש, כאשר ברוך הוא יכעס על עם ישראל, שהם עבדו עבוד אזור רגל הרי, שפיכוס דומים, מה הוא יעשה? הוא יהרוג את עם ישראל, במקום לחסות, זה בית המקדוש, למה? כי כל מעשה של משה רבינו, אומרת הגמרא, אין בו כיליון, הוא נצחי. אם כל מעשה של משה רבינו הוא נצחי, ממילא, הקדוש ברוך הוא יכלה את זעמו על מה? על עצים ואבונים, על עם ישראל במקום עצים ואבונים. לכן הקדוש ברוך הוא אמר למוישה, אם אתה עובר את הירדן, ואתה תיכנס לארץ ישראל, אתה תבנה את בית המקדש. אם תבנה את בית המקדש, אני צריך להעניש את עם ישראל. אומר לכן, אמר במדרש, אם אתה תעבור את הירדן, ישראל יאבדו מן העולם. עד כאן בחלק הראשון שלו. ממשיך הספר מגלה עמוקות ואומר,
שבו ותראה שהמשכן שעשה משה נשאר קיים לנצח, כי המשכן, הוא אומר, זה חלקה של לאה, כך הוא כותב שם. למה זה חלקה של לאה? הוא אומר, הוא מביא כמה וכמה ראיות, הוא מביא שהתפילה, כתוב, תפילו למוישה איש האלוהיקים. הוא אומר, אם תיקח את הראשי תיבות של מוישה איש האלוקים, קיבלת ראשי תיבות של לאה. וכן כתוב, והיא ביום קלות משה להקים את המשכן, ראשי תיבות לאה. ואותו דבר, אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אלה ראשי תיבות לאה. אומר הספר מגלה עמוקות, לאה היא האמא של שבט לוי. האמא של שבט לוי, אז מילא המשכן שייך לה, מוישה רבינו בונה. אם ככה הוא אומר, במקדש זה לא שייך ללוי. המקדש שייך לרוחל. אם זה שייך לרוחל, אז הוא אומר לכן, לכן שייך המקדש, צריכים לבנות צאצאיה של רחל. אף על פי שלמעשה מי שבנה את בית המקדש זה שלמה, ושלמה שייך ליהודה, אבל מכל מקום זה ודאי לא שייך לשבט לוי, אומר, ומי שיודע שכל בית המקדש, ונראה את זה בהמשך, היה כל בית המקדש היה בחלקו של בנימין, חוץ מרצועה אחת, כמו שאומרת הגמרא במסכת יומא בדף י"ב, אבל חוץ מזה הכל היה שייך לבנימין. אז בנימין ודאי שבית המקדש בחלקו, כי זה שייך לרוחל ימינו. אלה הדברים שכותב המגלה עמוקות, פרשת ויסחנון, בסימן, באופן חף. עד כאן הדברים שלו בסייעתא דשמיא. לאחר שלמדנו את היסוד הזה, נוכל בעזרת השם להתחבר אל השיעור שאמרנו בשבוע שעבר, ברצות השם יתברך, ולבנות בניין חדש בסייעתא דשמיא, שמזכנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם. נמשיך אותו גם בשבוע הבא, בלי נדר, אני לא בטוח שנוכל להמשיך אותו בעוד שיעור, אבל בכל אופן, בוא ננסה לקשר אותו בשבוע הבא, גם לנחם ונחם ועמי, ולראות איך הדברים מתחברים בסייעתא דשמיא. דבר ראשון כתוב בספר דברי היומים, בפרק כ"ב, ויהי עלי דבר השם לאמור, דם לרוב שפכת, ומלחמות גדולות עשית, לא תבנה בית לשמי, כי דמים רבים שפכת ארצה לפניי. וכן נאמר בדברי היומים כ"ח, והיה קם דוד על רגליו, ויאמר שמעוני אחי ועמי, אני עם לבבי לבנות בית מנוחה לארון ברית השם ולאדום רגלי אלוקינו, והכינותי לבנות. ואלוקים אמר לי, לא תבנה בית לשמי. למה? כי איש מלחמות אתה, ודמים שפכת. שאלנו כבר בשבוע שעבר למי שזוכר, הרי בשעה שבא שמואל למשוך את דוד המלך למלך, הוא רואה אותו אדמוני, מה הוא אומר? ריבונו של עולם, זה המלך שבחרת? הוא אדמוני, הוא שופך דמים כעשיו. אומר לקדוש ברוך הוא, תעזוב, הוא לא שופך דמים כעשיו. הוא אדמוני עם יפה עיניים. מה זה אדמוני עם יפה עיניים? מה מונח כאן באדמוני עם יפה עיניים? כתוב במפרשים שהוא אמר אדמוני, הוא לא יהרוג, הוא לא שופך דמים כעשיו, אלא מה? הוא יהיה, מה יהיה במהות חדשה? המהות שלו מה? עם יפה עיניים. עיניים זה כינוי למה? לסנהדרין. אם עיני העדה נעלם, עיניים זה כינוי לסנהדרין. יפה עיניים זה החברים של הסנהדרין. למה? יש לנו 72, זה סנהדרין גדולה, 71 פלוס הסופרים, יש לנו 72, ו-23 זה סנהדרין קטנה. 72 פלוס 23 נותן לך גם 95. זה עם יפה עיניים. אז זה מה שנאמר, אדמוני עם יפה עיניים, זה הכוח שלו. והבאנו כבר שהכוח של, כוח שנקרא אדמוני, הכוח של אדום, הוא אדמוני מזל מאדים, גם מאדים בגימטריה 95. אז המאדים בגימטריה 95 זה לכוחות הטומאה, וכנגדם בסנהדרין זה בכוחות הקדושה, זה נקרא עם יפה עיניים, כך אומר ילקוס הראובני. יוצא שמוישה רבינו, סליחה, שדוד המלך אמר, אני לא אגע באיש, הכל יעשה רק עם מי? רק על פי סנהדרין. אם ככה נשאל את השאלה, אז למה הוא לא יכול לבנות את בית המקדש? אם הוא בנה את בית המקדש, והבניין של בית המקדש נעשה רק על פי סנהדרין, אז למה הקדוש ברוך הוא אומר לו, דם לרוב שפכת ארצה לפניי? הכל הוא עשה על פי סנהדרין. סנהדרין זה הוראה של הקדוש ברוך הוא. אז מה התביעה שהקדוש ברוך הוא לא נותן לו לבנות את בית המקדש? כדי להציב את הדברים, נעמוד על יסוד נפלא בסייעתא דשמיא, שיהווה עוד נדבך לקראת בניית הרעיון. בית המקדש נקרא בשם שלם. הבאנו כמה וכמה ראיות, ויבוא יעקב שלם, כתוב בתורה, ויהי בשלם סוכו, אמונתו בציון. מלכי צדק נקרא מלך שלם, כותב התרגום, מלך של ירושלים, מלך שהשלום שלו. המושג של בית המקדש זה מושג של שלימות. אנשים שלמים, בעבודת השם, ובית המקדש הוא מקום שלם. רבותיי, צריך לדעת דבר אחד. הקדוש ברוך הוא נתן את בניין בית המקדש, למרות שדוד המלך קנה ואסף מכל אחד 50 כסף כדי לקנות את גורן הרבנה היבוסי, כתוב בחז"ל שבית המקדש היה בחלקו של בנימין, כך כתוב בחז"ל.
כל בית המקדש שהיה בחלקו של בנימין, אומרת הגמרא במסכת יומה בדף י' ב', כל הבית המקדש שהיה בחלקו של בנימין, חוץ ממה? חוץ מרצועה אחת שהייתה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת לחלקו של בנימין. ועליה, אומרת הגמרא, היה בנימין מצטער כל היום לבולעה, שנאמר חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. הוא כל הזמן התחנן שהחלק הזה ייכנס אליו, זה מה שנאמר כאן. ולכן הוא זכה שבית המקדש יהיה בחלקו. למה בחלקו של בנימין? כתוב בחז"ל הקדושים כי בנימין הוא היחידי מכל השבטים שלא היה לו שום עבירה, לא בבן אדם למקום ולא בבן אדם לחברו. ובניין בית המקדש חייב להיות אצל מישהו שאין בידו שום עוון, היה נקי לחלוטין. בנימין היה כזה, מאיפה אני יודע? כי הגמרא אומרת, ארבעה מתו בעטיו של נחש, בין אלה שמונים אותם שמתו בעטיו של נחש, מי הם? בנימין בן יעקב מופיע שם ראשון, אמרם אבי משה מופיע שם שני, ישי מופיע שלישי, וכילב מופיע רביעי. הראשון שמת בלי שום עבירה היה בנימין. בנימין לא פגע לא באבא שלו בזה שהוא היה במכירת יוסף, ולא פגע באחים שלו, ולא פגע גם בנודם למוקים לו. הוא הגן כל הזמן. בנימין כליל השלמוס נקרא בנימין יומין. אמר הקדוש ברוך הוא, בין כתפיו שכן, שם אצל האיש הזה שהיה מושלם גם בבנודם למוקים, גם בבנודם לחברוי, האדם הזה, שם אני רוצה להשרות את שכינתי. רבותיי, יוצא שאחד שאין לו מריבה עם אף אחד, ואחד שאין לו שום מלחמה עם אף אחד, אדם כזה נעשה בכליל השלימות, השלמות שלו, שהוא יחי בשלום, אז בית המקדש שנקרא שלום יכול להיות בחלקו. ברגע שיעקב אבינו, אולי לפני זה נקדים מה שאומר הכרם חמד, אומר הכרם חמד, למה? מה יעקב ברוך הוא עשה רצועה אחת שיוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין? מה מונח כאן? אז הוא מביא מה שחז"ל אומרים, חז"ל אומרים, ויש על זה גם מאמר, תמצאו את זה גם בספר החדש, על, על, על בין המצרים שיצא, אז לכו נעימות יאמרו, מי שלא רכש, אני חושב, עוד נשאר קצת להשיג בחנויות. אז יש לכם גם, שם נאמר באחד המאמרים על בנימין, כתוב שמה, שבנימין, בשעה שנמצא הגביע בידו, האחים לא ידעו שהוא לא גנב את הגביע. הם חשבו שהוא פשוט גנב את הגביע. אז מה כתוב בחז"ל במדרש? שכולם הרביצו לו, נתנו לו מכות לבנימין. הוא שתק, הוא לא אמר שום דבר. כולם היכו אותו, כתוב בחז"ל, חוץ מאחד. מי לא היכה אותו? יהודה לא היכה אותו. כולם, למה יהודה לא היכה אותו? כי יהודה לקח עליו ערבות. מה אמר? אנוכי ערבנו, אני לוקח עליו ערבות, ואם לא אשיבנו אליך, וחטאתי לאבי כל הימים, אז הוא לקח עליו ערבות. ראובן אמר, שתי בניי תמיד, אם לא יחזיר. אבל הוא לקח עליו ערבות, היות בו לקח עליו ערבות. אז ממילא, הוא לא ייגע בו, הוא לא נגע בו. לכן, כל האחים שנתנו לו מכה, לא זכו שיהיה להם חלק בבית המקדש. יהודה שלא נגע בו, אם הוא לא נגע בו, אז הוא חש לחש שיש לו חלק בבית המקדש. לכן היה בנימין כל הזמן מסתופף לבולה. בנימין כל הזמן רצה שהחתיכה הזאת גם תהיה שלו. למה הוא רצה שהחתיכה הזאת תהיה שלו? מסיבה פשוטה מאוד, הוא רצה שכל בית המקדש יהיה שלו. אחרי שהתברר לו מה קורה לאחד שלא היכה, אחד שלא היכה וזכה לכזה שכר שבית המקדש שלו, אז ודאי הוא רצה שהכל יהיה שלו, גם החלק הזה של יהודה. קראתי על זה פעם משל מאוד יפה. היה יהודי אחד שלא שילם ארנונה לפריץ, אז הוא שלם שכירות לפריץ, פעם מחוץ לארץ. הפריץ היה ממונה על כל האחוזות, הוא לא שילם לפריץ, הפריץ יצא לחל"ת, יצא לחופשה, שם ממלא מקום. ממלא מקום, נו, שם ממלא מקום, ועל ידי הממלא מקום שהוא שם, הוא בא לגבות את החוב, הגיע ראשון לחודש, אמר, בבקשה אדוני, החוב שלך 50,000 שקל. הוא אמר, כזאת ממלא מקום הפריץ, אני אין לי כסף, אתה רוצה היום הכסף? היום לא יהיה לי כסף. עוד כמה ימים יהיה כסף, אומר, על כל 1,000 שקל, 1,000 רובל שאתה חייב, תחטוף מכה. והיכה אותו ב50 מכות, שבר לו את העצמות, הוא נכנס למיטה, עכשיו לא תשלומים ולא שום דבר, שכב במיטה עד שבר שם חזר לעצמו. הפריץ חזר אחרי חצי שנה, הוא רואה שיש כבר חוב, לא 50,000, חצי שנה זה כבר 350,000 רובל. הוא בא אליו, אומר לו, הלו רבי, תמיד היית משלם בזמן, מה עובר עליך? הוא אומר, כן, לבית הממלא מקום. הוא ביקש 50,000 שקל עד 12 בצהריים. אמרת לו, זה לא יהיה 12 בצהריים, זה ייקח כמה שעות. יהיה בערב או מחר, הבא, הכניס לי 50 מכות, השכיב אותה למיטה 6 חודשים, שהחנות סגורה, ותראה, הכל בגלל, אני הולך לתבוע אותו, זה לא פשוט. המכות האלה לא מגיעות לי, אני הולך לתבוע אותו. אמר לו הפריץ, תירגע, תירגע, אני נותן לך לא 50,000 רובל, אני נותן לך
על כל מכה $2,000, לא רובל דולר, נותן לך. אז תקבל עכשיו $100,000. $100,000. הנה נותן לך עכשיו עברה, יש לך ביט, אני עושה לך צ'וק, בתוך דקה אצלך בחשבון, יש לך $100,000. באווירה, יש לך בדולרים, אני מעביר לך. יופי, בראבו, מבסוט הבן אדם, שמע את זה, פרץ בבכי. שואל אותו אשתו, ינקלה, מה אתה בוכה? אומר, אם אני הייתי יודע שהכל מכה, אני אקבל $2,000, הייתי רופא שתקש, שתיתן לי 100 מכות. ייתן 100 מכות, יהיה ברוך השם $200,000, נוכל לקנות דירה חדשה. לא ידעתי שנקבל על זה שכר. הוא אומר, מה קרה כאן? בנימין לא ידע שזה שהוא לא חטף מכה מיהודה, יקבל רצועה. אז זהו בכך, חופף עליו כל היום, הוא בין כתפיו שכן. נשאלת השאלה, תגידו באמת, אז מה פתאום יהודה זכה שהמזבח יהיה בחלקו? התשובה פשוטה מאוד. כיוון שלבנימין אין שום חטא, לבנימין אין חטא, המזבח נועד לכפרת עוונות. על מה בנה לנו את בית הבחירה? לכפר על כל עוונותינו. אחד שאין לו עוונות לא יכול לכפר. מי יכול לכפר? אחד שיש לו עשה עוונות ועשה תשובה, הוא יכול לכפר. יהודה שאמר צדקה ממני, הוא יכול לקחת שהמזבח יהיה בחלקו ויכול לכפר. אבל מי שלא יכל לו עבירה, לא יכול להיות. לכן רצועה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין, ועליה המזבח בנוי. למה המזבח בנוי? כי המזבח זה המהות הגדולה ששם יש כפרת עוונות. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. אם ככה, כשיעקב אבינו יוצא מדרכו מחרן, הוא יוצא מחרן בדרכו ל... מדרכו מחברון, מארץ ישראל, הוא יוצא לחרן. מה קורה? הקדוש ברוך הוא השקיע לוחמה שלא בעונתה, ויוד הוא השקיע לוחמה ולא בעונתה, אז הוא נרדם שם בהר המוריה. הוא לקח 12 אבנים, כתוב בחז"ל, שם אותם מסביב לראשו, ואמר, בוא נראה, נקום בבוקר, ונראה אם האבנים יתאחדו או לא, אני אראה אם יש בפסולת או לא. הוא שם שם את 12 אבנים, בבוקר הוא קם, הוא ראה אותם אחד, אומר, אם זה 12 אבנים נעשו אחד, אני יודע שכאן יהיה בית המקדש. למה? כי באותו רגע שאני בונה את בית המקדש, ורגע אני בונה את בית המקדש במקום ששם יש איחוד, אם יש איחוד והתאחדו האבנים, שם אני יכול לבנות את בית המקדש. יוצא שמקום בית המקדש הוא מקום שחייב להיות מבחינה של אחדות, בשעה של שלמות. יעקב נורא שהתאחדו האבנים, שם אפשר לייסד את בית המקדש. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נחזור אל הנקודה שדיברנו עליה. יעקב אבינו, הוא קם בבוקר ואומר, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. מה עושה יעקב אבינו? הוא נודר נדר. מה הנדר שהוא דורא? הוא נודר. וידר יעקב נדר למור. חז"ל הקדושים אומרים, יעקב אבינו הוא ראשון לנודרים. אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אביו, היה השם לי לאלוקים, הנה בזאת אשר שמתי מצבה, יהיה בית אלוקים, וכל אשר תיתן לי, יעשר העשרנו לך. דבר ראשון, אומר כאן יעקב אבינו, אין זה כי אם בית אלוקים. למה אתה אומר אין זה? תגיד, זה בית אלוקים. למה אין זה בית אלוקים? וחוץ מזה, יש כאן התניה נוספת, ושבתי בשלום אל בית אבי. ודאי שאם הוא לא שב בשלום, אז ודאי שאין לך, אין לך להביא נדרים. רק אם הוא שב בשלום. אז מה ההתניה הזאת? אם שבתי בשלום אל בית אבי, אז ויהיה השם. אם לא שב בשלום, ודאי שהוא לא יכול לקיים את הנדר שלו. מה התשובה? התשובה שאומרים רבותינו פשוטה מאוד. דע לך, שמי שלא שב בשלום, אלא מה? באמצעות זה שהבן אדם לא שב בשלום, כי הוא נאלץ להיאבק עם אנשים ולקפח את חייהם של אנשים או לפצוע אותם, אמר יעקב אבינו, אם יקרה מקרה שאני אאלץ לפקוע במאן דהוא, אני יודע שאיבדתי את הזכות לבניין בית המקדש. אז האבן הזאת לא תהיה בית אלוקים. כי כתוב בחז"ל במדרש פרקי דרב אליעזר פרק ל"ה, שהקדוש ברוך הוא לקח את האבן הזאת ועשה אותה אבן הפינה לבניין בית המקדש. אמר יעקב אבינו, אם אני בדרך אצטעת להיאבק עם מישהו ולהתכחת וחלילה לקפח את חייו או לפצוע אותו, כבר לא ליד בבית המקדש. למה? כמו שנאמר אצל דוד המלך, דם לרוב שפכת, לא תבנה את בית המקדש. אותו דבר אצל יעקב אבינו. לכן הוא אומר, זה כל הפחד שהיה לו בשעה שהוא יצא מארץ ישראל לכיוון חרן. מה הוא אמר? ושבתי בשלום אל בית אבי, רק כשאני אחזור בשלום, בלי שאני אפגע במישהו. למה שהוא יפגע? הוא ידע שמיד שהוא יצא מארץ ישראל יחכה לו מי? יחכה לו שם אליפז. ואליפז יגיד לו, אדוני, תן לי את הראש שלך. כבר אז יפתח הוויכוח עם אליפז. לכן מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא אמר, בבקשה, קח את הבגדים שלי, קח את הקול שלי,
ותגיד לאבא שלך שהורדת לי את הראש וזה היה בניילון, ואת בא אריה וזרקת לו את הראש שלי כדי שלא יתקוף אותך, הכל תספר לו. ומה יפז היה אומר לו? אני לא עושה עם האצבע. מה אתה אומר? שאני אקח לך את כל הרכוש. ואם אני אקח לך את הרכוש, מה? יש לך דין של אני, ואני חשוב כמת. אומר, עזוב, תן לי את הראש שלך, זה בטוח מת. תשאיר אצלך את התכשיטים. לא רוצה לעשות עם האצבע חשוב כמת, לא חשוב כמת. תן לי את המת בעצמו, לא כחשוב כמת. אומר לו, מה היה עושה אז? יעקב אינו היה נכנס איתו לתגרה, נכנס לתגרה, היה הורג את אליפז. יעקב אינו היה איש עם כוח רב מאוד, כמו שכתוב בחזל, היה מעביר את הפקק מעל פי הבאר, ברגע אחד הוא הגיע שם לחרן, שלושה רועים, שואל אותם, מה זה, למה הרועים לא? אומר, אנחנו לא יכולים, עד שלא נאספים כל הרועים, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. לכן, מה התוצאה? לכן הוא אמר, יעקב אינו, אני חושש מדבר אחד, מה החשש שלי? שמא חס וחלילה אני אצטרך להילחם, אם אני אצטרך להילחם, אולי אני אשפוך דם של מישהו. אותו דבר כתוב שהוא נאבק עם עשיו כשהודיעו לו, וגם הולך לקראתך ב-490, ויירא יעקב מאוד ויצר לו. מה הוא יצר לו? מה הוא פחד? הוא פחד שמא יהרוג או שמא יהרג. זה מה שהוא פחד. לכן הוא אומר, אם יהיה, מבקש בקשה אחת, ושבתי בשלום אל בית אבי, שאני אחזור בשלום בחזרה לבית האבא שלי, ואז לא יהיה שום דבר שאני אפגע במישהו, זה מה שכתוב. לכן כשנפגשו יעקב ועשיו ויצאו מזה בשלום, הוא חזר בשלום הביתה, היה יעקב אבינו שמח מאוד. למה הוא שמח מאוד? שברוך השם הוא לא נאלץ להיאבק עם אף אחד, והוא יוכל לבנות את בית המקדש. ולכן כתוב בפסוק, ויבוא יעקב שלם עיר שכם. מה זה שלם עיר שכם? שלם, פירוש דבר, הוא חזר לירושלים, ירושלים נקראת בשם שלם, כמו מלכי צדק, מלך שלם, וכמו שכתוב בפסוק, ויהי בשלם סוכו ומעונתו בציון, אז הוא ידע שהוא חוזר בחזרה שלם. מה זה עיר שכם? הבאנו מה שביארו, שכם ראשי תיבות, שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כי רש"י כותב בפרשת האזינו, כי שם השם אקרא, אבו גודל אלוקנו, כותב רש"י, שבבית המקדש לא היו אומרים אמן, אלא מה היו אומרים? שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז לכן הוא אמר, ויבוא יעקב שלם עיר שכם, זה היה התקנה שלו. ולכן ברגע שהוא חזר בשלום, הוא שמח מאוד, וברוך השם כתוב בפסוק, ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות. אומר הספר שמן ראש, מה הגדולה שאתה מספר שהוא בנה בית? אומר לו, ויבן לו בית, הוא זכה ברוך השם לבנות את בית המקדש, למה? כי בדרך לא היה לו מריבה, לא עם אליפז, ולא עם עשיו, ולא עם לבן, עם כולם עבר בשלום. אלה הדברים שדיברנו בשבוע שעבר בסייעתא דשמיא בקצרה, ואני רוצה מכאן ללכת הלאה. עבר יעקב את המשוכה הזאת, הוא לא רב עם אליפז, נתן לו את ממונו, עבר גם את עשיו ולא נגע בו. הגיע לבן, רצה להרוג אותו, בא ואמר לו, יש לאל ידי לעשות עמכם רע, אני יכול לפגוע, אבל מה אני יכול לעשות? שהקדוש ברוך הוא נגלה אליי ואמר, לא תעשה עם יעקב מטוב ועד רע. יפה מאוד, עבר גם את המשוכה הזאת, למרות שהוא רצה להרוג אותו, אבל הקדוש ברוך הוא נגלה ללובון, ואמר לו, אל תיגע ביעקב מטוב ועד רע. עד כאן הדברים ידועים. עבר את המשוכה הזאת, הגיע לשכם, הוא קונה את השדה מיד שכם בן חמור, בן מאה כסיתה. הוא קונה את השדה הזאת מאדם שקוראים לו חמור, הוא הבעל הבית, הוא קונה את השדה במאה כסיתה. כתוב בחז"ל הקדושים שיעקב אבינו עשה תחומים, תחם את מקום המגורים שלו וסגר אותו סביב סביב. אף אחד לא יכול לראות מה נעשה במקום הזה. מה המטרה? הוא עשה תחומים, כתוב בחז"ל יעקב אבינו עשה תחומים. אף אחד לא נכנס ולא יוצא. במשך חוכמה יש מאמר מאוד יפה. אומר המשך חוכמה, כתוב שאברהם אבינו קיים גם עירוב תבשילין ויעקב אבינו עשה תחומין. שואל המשך חוכמה, מה זה? מה כתוב אברהם אבינו עשה עירוב תבשילין ויעקב עשה תחומין? אומר המשך חוכמה, רעיון מבריק. דע לך, אומר המשך חוכמה, אברהם גייר גרים ושרה מגיירת נשים. הם היו מגיירים, זו היה עבודה שלהם. הכניסו הביתה, פתחו בתי תמחוי, חילקו פליירים, פתחו ארגונים של תשובה וגיורים, והיה מה שנקרא עבודה, שכמו שכותב הרמב״ם, אלפים ורבבות, כך כותב הרמב״ם, נערו אחרי אברהם אבינו. נו, נפלא ביותר. המשיך בדרך הזאת גם יצחק אבינו, כמו שכתוב בפסוק, וישב יצחק בארץ מגורי אביו, אומרים חז"ל, ארץ מגורי אביו, ארץ גיורי אביו. את אותם גיורים שעשה אברהם אבינו, המשיך אותם יצחק. אז זה הפירוש השני, בארץ מגורי אביו. יעקב אבינו קבע תחומים, הוא לא רצה שאף אחד יתקרב אליו. אמר יעקב, אני יש לי 12 ילדים, טפל בהם, אני צריך לשמור על הבית שלי,
לא להכניס אנשים שבאים להתגייר. הם מדברים דברים לא נכונים, הם מדברים דברים לא נאותים. נכון, אתה רוצה להחזיר אותם, אתה רוצה לגייר אותם, אבל לא תמיד הדברים ערבים. צריך לדעת, מה שילד קולט בשולחן שבת, מה שילד שוכן מדו-שיח כזה, יש בזה סכנה גדולה. אמר יעקב אבינו, אני צריך לתחום את השטח שלי, אני לא נותן לאף אחד להיכנס, אני סוגר את כל המהות הזאת, אף אחד לא נכנס לפה. זה התחומים שעשה יעקב אבינו. אחרי שלמדנו את התחומים שעשה יעקב אבינו, נוכל להבין דבר נפלא. הוא סגר את השטח שלו מכל הכיוונים, והיות הוא סגר את השטח מכל הכיוונים, אף אחד לא יכול להיכנס ולצאת. אבל היות ושכם בן חמור ראה את דינה, והוא רצה את דינה, אז מה הוא עשה? כתוב בפרקי רב לייזר, הוא לקח בנות מתופפות, בנות שעושות רק עם טיפוף, עובדות עם טופים, והבנות האלה שעובדות עם הטופים, הם עמדו בחוץ ורקדו. היות והם רקדו, אז מה הייתה התוצאה? היות והם רקדו, מה הייתה התוצאה? יצא דינה לראות מי זה שם בחוץ שמתופף. לא היה שם שום אדם זר, לא היה שם שום אחד זר, היו שם רק בנות שתופפו. אבל הבנות האלה שתופפו, המטרה שלהם הייתה להוציא את דינה החוצה, ודינה יצאה החוצה ומיד חטף אותה שכם בן חמור. זה מה שהוא עשה, חטף אותה החוצה. ויות הוא חטף אותה החוצה, הכל התחיל ממה? מזה שיעקב עשה תחומין ויצא החוצה וחטף אותה שכם בן חמור. זה היה תרגיל שלו לתפוס אותה. לקח אותה בכוח, ואחרי זה הוא בא ליעקב אבינו ואומר לו, תשמע, הרבה עליי מוהר ומתן, אתן לך מה שאתה רוצה, תשמע, יש לי הרבה כסף, אני אוכל בעזרת השם לשלם כל פיצוי שתשית עליי וכל מה שתבקש, את כל אני מוכן לעשות. יפה מאוד. באים האחים מן השדה, מספר להם יעקב אבינו, מיד שמעון ולוי, אומר את התורה, דיברו אליהם בעורמה למור. מה הם אמרו? אתם רוצים בקשה חתונה, אין שום בעיה, לא רוצה לא מוהר ולא מתן. דבר אחד, כולם צריכים למול, כולם צריכים למול. מיד אמר חמור, ביחד עם הבן שלו שכם, אין בעיה, אנחנו נטפל בזה, אנחנו נלך בעזרת השם כולנו למול. הלך השכם הזה, היות והוא היה בן שלו, השכם הזה היה חביב על אבא שלו, וחמור הוא היה בעל הבית של שכם, הוא אמר, בואו נכנס את כל התושבי הסביבה, כל תושבי שכם, ונספר להם איזה מזרח תיכון חדש הולך להיות. חבל על הזמן. מגיע יעקב אבינו, עשיר העולם, מה שנקרא ביל גייט בשפה שלנו, עשיר עצום. חז"ל הקדושים אומרים, 60 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. 600 אלף כלבים שמרו על העדרים של יעקב אבינו. ויש אומרים, 120 ריבו, יש אומרים 1,200,000 כלבים שמרו על העדרים של יעקב אבינו. רבותיי, לא בדקתי, צריך לשאול רואים, כמה כלבים על כמה כבשים, אני לא יודע כמה זה עובד, אין לי מושג, אם אחד על 10, אחד על 20, אחד על 30, אחד על 40, תעשו חשבון לבד. אני רק יכול להגיד לכם שבני גד ובני ראובן, שלא אכלו בגד, לא אכל בשר, וראובן קיבל פי שתיים בירושה, לא היה להם מקום בארץ ישראל, ביקשו נחלה בעבר הירדן. תארו לעצמכם איזה כמויות של כבשים היה ליעקב אבינו. מה אדון שכם ומתושבי המקום אומר, רבותיי, הולך להיות מזרח תיכון חדש, חבל על הזמן, יהיה פה מסחר, מי שיזכה רק לספק לכלבים מזון, רק את הבונזו, הוא יהיה טייקון. מי שזוכה במכרז על הספקת האוכל לכלבים, הופך להיות העשיר החדש של העולם. יפה מאוד, יהיה מזרח תיכון חדש. חוץ מזה אומר, את בנותיהם ניקח לנו לנשים, ואת בנותינו ניתן להם לנשים. אומרים חז"ל, מה זה בנותיהם ניתן לנו נשים? בת אחת הייתה לו, קוראים לה דינה, ואותה הוא כבר לקח. אין יותר. את בנותיהם ניקח לנו. זה הפוליטיקאי הראשון שמכר לבוחרים שלו, שעתיד להיות מזרח תיכון חדש עם רכבלים מלמעלה ורכבת תחתית מלמטה, שכל המזוכיסטים האלה מקפלן לא יחסמו אותך. נעשה מלמטה עם רכבלים ומטוסים קלים, והכל יהיה בסדר. זה לפני הבחירות, הקיר מדבר אליך. אחרי הבחירות, אתה מדבר לקיר. אותו דבר, אדון שכם, הוא היה הראשון שהמציא את השיטה, כינס את כולם והבטיח להם מזרח תיכון חדש, בעזרת השם. יפה מאוד. כולם הסכימו למול, הולך להיות מזרח תיכון חדש. נו, ודאי שכי העולם עלו. באו שמעון ולוי והרגו את כל תושבי שכם. הם חוזרים ליעקב אבינו ואומרים לו, מה הוא עשו? מה אמר יעקב אבינו? ותדעו לכם, עשיתם דבר לא טוב. מה עשיתם? אמר להם, אחרתם אותי להבישני ביושב הארץ ונשמדתי אני וביתי. נשמדתי אני וביתי. מה זה אני וביתי?
אמר להם יעקב אבינו, בגלל מה שאתם עשיתם, אני הפסדתי את הכוח לבנות את בית המקדש. למה הפסדתי את הכוח לבנות את בית המקדש? כי נאלצתי לקחת בידיים שלי חרב כדי להילחם כנגד אותם אלה שבאו עליכם למלחמה. תסתכלו ספר הישר בהרחבה גדולה. למה הוא לקח? נראה בעזרת השם בפרשת ויחי אומרת התורה, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך. למה? אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. מה זה חרבי ובקשתי? מביא רש"י שתי פירושים. פירוש אחד בחרבי אומר רש"י, מה זה? בצלותי ובאותי. פירוש נוסף אומר רש"י שיעקב אבינו נאלץ לקחת חרב בידיים. למה הוא נאלץ לקחת חרב בידיים? כיוון שבאו להילחם איתו תושבי שכם. ובמדרש אחר זה מופיע שזה לא היה באותו זמן. אומר ספר היושור שיעקב אבינו היה בן 105, הוא חזר בחזרה לשכם. ואז שמעו שהוא חזר לשכם, יצאו נגדו למלחמה כל המלכים, וראיתי כמדומני שיעקב אבינו הרג 4,000 איש במלחמה הזאת. אמר יעקב אבינו, אם ככה, איבדתי את היכולת להרגות את בית המקדש, ונשמדתי אני וביתי על ידי זה שמה שאתם עשיתם, הרגתם את תושבי שכם. לא שאלתי אותם קודם, הייתם שואלים אותי, הייתי אומר לכם שזה לא לעשות את זה, אף על פי שאולי עשו כדין, כמו שאומר הרמב"ן, שהם גזלו את דינה ולא דנו את תושבי המקום, אבל עם כל זה מה? עם כל זה עשיתם הריגה, אני איבדתי את הזכות לבית המקדש. למה? אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. מה זה בחרבי ובקשתי? בצלותי ובאותי. איבדתי את הכוח לעשות את המלאכה הזאת. איבדתי את הכוח, איבדתי את הזכות לבית המקדש. בא חסם סויפר ואומר דובר פלא. אומר חסם סויפר, בוא נקרא ביחד פסוקים שנאמר ליעקב אבינו. לאחר שיעקב אבינו נלחם את המלחמה הזאת, יעקב אבינו היה בטוח שהוא איבד את בית המקדש. אתם יודעים מתי הוא איבד את בית המקדש? כתוב בפסוק, לאחר שהוא נלחם עם עשיו, הוא נלחם עם עשיו, היה בטוח יעקב אבינו שהוא איבד לגמרי את כל הנושא של בניין בית המקדש. והיות והוא חשב שהוא איבד בית המקדש, הקדוש ברוך הוא בא ואמר לו, קום עלה בית אל ושב שם וכו' וכו'. לאחר המעשה הזה שעשה עם שכם בן חמור, ואמר, ויקוני ונשמדתי אני וביתי, ויאמר אלוקים אל יעקב, קום עלה בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לכל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. וכך הוא עושה, כמו שיעקב אבינו הולך בדרכו לכיוון ארץ ישראל. מה כתוב בפסוק? ויבן שם מזבח, ויקרא למקום כל בית כל, כי שם נגלו אליו האלוקים בברכו מפני אחיו. שואל החתם סופר, מה זה ויקרא למקום כל בית כל? הוא היה צריך לקרוא למקום הזה בית כל, כמו שהוא אמר. ואולם, לוזעיר, מה זה כל בית כל? אמר יעקב אבינו, אחרי הסיפור הזה בשכם, אני כבר לא יוכל לבנות את בית המקדש, אני לא. כל בית כל, הקדוש ברוך הוא יבנה את זה. אני לא יוכל לבנות את זה, למה? כי אני יכול לבנות רק עם הידיים שלי נקיות. עם הידיים שלי נקיות, אומר החתם סופר, אני אוכל לבנות. אבל היות ומה השתתפתי בהריגה של תושבי שכם, לקחתי בידיים שלי חרב, שזה האומנות של עשיו, אני לא אוכל לבנות יותר את בית המקדש. כמו שאמרנו שדוד לא בנה, למה הוא לא בנה? כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. אם הנפת ברזל, לקחת בידיים שלך ברזל, לקחת, מה אמרת? שלקחתי מיד האמורי בחרבי או בקשתי, איבדתי את היכולת לבנות בית המקדש, אין יותר בית המקדש. ויבוא יעקב לוזה, כתוב בפסוק. מה כתוב כאן? הוא חוזר בחזרה, אומר, אני יותר לא אבנה את בית המקדש. אלא מה? הוא אמר, ויקרא למקום כל בית כל, רק הקדוש ברוך הוא זה שיוכל לבנות, אני לא יכול לבנות. למה? כי כבר נפגעתי בעניין הזה. אומר החתם סופר, נגלה אליו מיד הקדוש ברוך הוא, ואמר לו דבר פלא, מופיע פרק למדי פסוק י', ויאמר לו אלוקים, שמך יעקב, לא יקרא עוד שיעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, ויקרא את שמו ישראל. שואל החתם סופר, מה קרה? מה הודעת לי פה? הרי בתחילת פרשת וישלח, כשהוא נאבק עם שרו של עשיו, מה הוא אמר לו? לא יקרא עוד שמך יעקב, אלא ישראל. למה ישראל? כי שרית עם אלוקים ואנשים ותוכל. אז הצלחת להתגבר על מלאכים, אם הצלחת להתגבר על מלאכים, כאן הודע לו המלאך על הברכות, לא יקרא עוד יעקב, לא באת בעקבה ובמרמה, ועכשיו הוא קורא לו בשם ישראל. שואל החתם סופר, אז מה עכשיו בא הקדוש ברוך הוא לחדש? ויאמר לו אלוקים, שמך יעקב, לא יקרא עוד שמך יעקב, כי ישראל יהיה שמך. שואל החתם סופר, מה החידוש? כבר בתחילת הפרשה, שהוא נאבק עם שרו של עשיו, הוא כבר אמר לו את זה.
אומר החסם סופר, זכותו תגן עלינו, בוא נקרא ביחד את דברי הרמב"ן. אומר הרמב"ן, שמך יעקב, יאמר כי אתה, אותך, אתה יעקב, אף על פי שהמלאך שינה את השם שלך לישראל, בשבילי אתה עדיין יעקב, אף על פי שהחליף שמך שרו של עשיו, אותו שרו של עשיו שנאבק איתך, אמר לך שהשם שלך ישראל, הוא לא נשתלח לך להחליף את שמך, אני לא אמרתי לו שיחליף לך את השם, הוא אמר, שרית, אם אין להשיב ותוכל, קרא לך ישראל. זה לא שם שלי, אני עכשיו נותן לך את השם. אבל עכשיו השם שלך יהיה ישראל, זה יהיה שמך, ולא יעקב. שואל החתם סופר, למה עכשיו הוא שינה לו את השם? אומר החתם סופר, פשוט מאוד. יעקב אמר, אני לא יכול לבנות יותר את בית המקדש, למה? כי יש לי דם על הידיים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מי הרג את תושבי שכם? האיש שהרג את תושבי שכם קוראים לו יעקב. אני עושה לך עכשיו שינוי השם. מעכשיו קוראים לך ישראל. ישראל יכול ללכת לבנות את בית המקדש, אין לו בעיה. איפה הבעיה? לשם יעקב יש בעיה. אני עכשיו מחליף לך את השם, והשם שלך החדש, קוראים לו עכשיו, ישראל יהיה שמך. אם יהיה השם שלך ישראל, אין לך מה לפחד, תלך ותבנה את בית המקדש. ולכן מה? לכן הלך יעקב אבינו, וכתוב שהוא הגיע למקום שנקרא בית כל, לא כל בית כל, אלא בית כל ישר. אומר למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, מעכשיו השם שלך יקרא ישראל, אם השם שלך יקרא ישראל, תוכל לעמוד בעזרת השם בשם הזה, ותוכל לבנות את בית המקדש. עד כאן הדברים שכתוב בדברי רבותינו בעניין הזה בסייעתא דשמיא. אם ככה, אני רק רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אם יש כזה מין מהלך, שהקדוש ברוך הוא לוקח את השם של יעקב אבינו, ושם לו שם של ישראל, ומה הוא אומר לו? הוא אומר לו, תשמע, לא יקרא עוד שמך יעקב, אלא ישראל יקרא שמך. מתי שהרגת את תושבי שכם, איך קראו לך? יעקב. יפה מאוד, מעכשיו קוראים לך ישראל. אם קוראים לך ישראל, אז הכל בסדר גמור. שאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה. על פי הדברים שאומר החתם סופר, יש לי שאלה מאוד פשוטה. מה השאלה הפשוטה שיש לי? את השם של דוד אתה גם יכול להחליף. מה אמר לה הקדוש ברוך הוא? אתה לא תבנה הבית בשמי. למה לא תבנה הבית בשמי? כי דם לרוב שפכת ארצה לפניי. אם דם לרוב שפכת ארצה לפניי, אז מה? אתה לא תוכל לבנות את בית המקדש. עוד שאני שאלה, אם אומר החתם סופר, שאם אתה מחליף את השם מיעקב לישראל, אז הוא יכול ללכת לבנות בית המקדש. למה? כי אתה אדם חדש. יעקב הוא זה שהרג, ישראל לא הרג. אם ישראל לא הרג, אז אתה יכול הלאה, בעזרת השם, להמשיך לבנות. אז יש לי פתרון, יותר דבר נפלא. אם הקדוש ברוך הוא אומר לדוד, אתה לא תבנה את בית המקדש, למה? כי דם לרוב שפכת ארצה לפניי. תגיד בקשה, עד עכשיו קראו לך דוד. מעכשיו תקבל שם חדש. איך יקראו לך מעכשיו? לא, חזקל. חזקל שם טוב, חזקל שם טוב. נכון, קצת יותר ארוך מדוד, וגם גימטריה קצת יותר ארוכה. אבל בסדר, יהיה לך שם חדש, לא יחזקאל, קראו לו מיכה. בסדר גמור, זה פחות או יותר קצת, ארבע אותיות. נו, אז מה פתאום הוא בחר דווקא לתת את השם הזה דוד, ולא שינה לו את השם הזה? והשאלה, מה מונח כאן בעניין הזה עם שינוי שם עוזר, למה כאן לא יעזור השינוי של השם דוד לשם אחר? כדי להבין את הדברים, רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא. כתוב בחז"ל במדרש שמואל, אני אקריא לכם את הדברים בסייעתא דשמיא. אומרים חז"ל במדרש שמואל, ברגע ששמואל שמע שהקדוש ברוך הוא לא נותן לו לבנות את בית המקדש, אומרים חז"ל, אומר דוד, ריבונו של עולם, נפסלתי מלבנות בית המקדש? למה? למה פסלת אותי לבנות בית המקדש? בגלל ששפכתי דמים? אומר לו רבי יהודה ברבי אלוהי, אומר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, אמר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, דוד אל תתיירא. למה? כי הם לפניי כצבי וכאייל. לכך נאמר, שפכת ארצה, ואין ארצה אלא צבי ואייל, שנאמר, על הארץ תשפכנו כמים. פירוש הדבר, כל מה שאתה עשית זה הקרבת קורבנות. אמר לו הקדוש ברוך הוא חייך, כל מה שהקרבת, כל החללים שהרקת, בהוראת בדין, הרי הם לפניי כקורבנות, דכתיב כי דמים רבים שפכת לפניי, ואין לפניי אלא קורבן. שנאמר ושחט את בן הבקר לפני השם. הוא אמר לו, ריבונו של עולם, לא מבין, אם אתה אומר לי שזה כצבי וכאייל, אם אתה אומר לי שזה קורבנות, אם כן, למה אינני בונה אותו? אז למה אתה לא נתן לי לבנות? אם אתה אומר שכל מה שהרגתי, זה הכל מה? קורבנות לפניך. אם זה קורבנות לפניך, למה אתה לא נותן לי לבנות?
אומר לה הקדוש ברוך הוא, אם אתה בונה אותו, הוא קיים ואיננו חרב. אם אתה בונה את בית המקדש, הוא יהיה קיים לנצח, ואיש לא יוכל להחריב אותו. אומר לו דוד, והרי יופי, אם ככה מצוין, שאף אחד לא יחריב אותו, אז מה הבעיה שלא יחריב, הוא עוד יותר טוב. אומר לה הקדוש ברוך הוא, גלוי וצפוי לפניי, שמתעידים לחתו, אני יודע שבית ראשון היא עבוד אזור גילרה, שפיכוזומים, ואני מפיק חמתי בו, ומחריבו את בית המקדש, ועם ישראל ניצולים, שכן כתיב באיכו, באוהל בציון שפך כאש חמתו. אומר לה הקדוש ברוך הוא חייך, הועיל וחשבת לבנותו, אף על פי ששלמה בנך קונה לשמך אני כותבו, שנאמר מזמור שיר, חנוכת הבית לדוד. פירוש הדבר שבית המקדש נקרא על שם דוד המלך. אם אלה הדברים, מצאנו כאן מכנה משותף יוצא מן הכלל. מה המכנה המשותף? בין דוד המלך לבין מוישה רבינו. בפרשת השבוע אומר לנו, אור החיים הקדוש, גם בי התענף השם בגללכם. שאלנו, התענף השם בגללכם, בגלל חטא המרגלים, נגזר על מוישה רבינו לא להיכנס לארץ ישראל. גם בי התענף השם בגללכם, היות והקדוש ברוך הוא ידע שאם אני אכנס לירושלים, אני אבנה את בית המקדש, אם אני אבנה את בית המקדש, אז הוא לא יחרב. אז הקדוש ברוך הוא אמר לי, אל תיכנס כדי שאני אוכל לחלות את זעמי על עצים ואבנים. אותו דבר מה שאמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אמר הקדוש ברוך הוא גם לדוד המלך. אז מצאנו כאן מכנה משותף בין מוישה רבינו לבין דוד המלך. משה לא זכה להיכנס לארץ ישראל כדי שלא יבנה את בית המקדש, כדי שלא יבנה את בית המקדש, הוא לא יוכל להתחרב. דוד המלך נכנעה בארץ ישראל, אבל הוא לא זכה לבנות בבית המקדש, כי אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל אדם ששפכת לפניי זה מה? לפניי כקורבנות. אם זה לפניי כקורבנות, אז הוא אומר, אז למה אתה לא נותן לי לבנות? כי אם אתה תבנה את בית המקדש, אז הוא יישאר קיים לנצח. אם ככה אולי אפשר לומר בדרך הרמז, לא יותר. דמים לרוב שפכת ארצה לפניי, לא עכשיו. אם אתה תבנה את בית המקדש ואני אחלה את זעמי על, על עם ישראל ולא על עצים ואבונים, אז תהיה התוצאה של דם לרוב שפכת לפניי. כי אם אני לא אחלה את זעמי על בית המקדש, אני אחלה אותו לעם ישראל ואתה תהיה השם, כי בנית את בית המקדש. לכן ויתר דוד המלך על העניין הזה. אם ככה בסייעתא דשמיא מצאנו כאן מכנה המשותף בין מוישה רבינו לבין דוד המלך. אומרת הגמרא בסוטה דף ט', דורש רב חנינא בר פופה, מהי דכתיב? רננו צדיקים בהשם, לישרים נווה תהילה, אל תקרי נווה תהילה, אלא נווה תהילה. אומרים חז"ל, מי זה נווה תהילה? זה משה ודוד, שלא שלטו שונאיהם במעשיהם. דוד דכתיב, תבוא בארץ שעריה. דוד המלך הכין את השערים של ירושלים, והם שקעו בתוך האדמה. מוישה רבינו, דאמר מר, מי שנבנה מקדש ראשון, נגנה זו אל מועד, קרשיו, קרשיו, בריחיו, עמודיו ועדניו. פירוש דבר שמה שעשה מוישה רבינו במשכן, נשאר קיים לנצח. אתה רואה שמייסי יודוב של מוישה רבינו קיימים לעד. דוד המלך עשה שערים, יש כמה דיונים איזה שערים, אבל הוא עשה שערים ונכנסו וקיימים עד עצם היום הזה. למדנו מכאן שמוישה ודוד, המעשים שלהם, נשארים קיימים לנצח. בא הספר גיליון השער שם בסויטה דפתת, ושואל למה רק מייסה דוד ומייסה מוישה נשארו קיימים לנצח. הוא אומר דבר נפלא ביותר. הוא אומר, אדם שמת, אז המעשים שלו מתים. אחד שנשאר לחיות, המעשים שלו משיכים לחיות. רבותיי, מי הראשון שכתוב עליו שלא מת? יעקב אבינו לא מת. כך כתוב, נכון? שואלת הגמרא, מסכת תניא, וחנתו חנתיה וקברנו קברניה. אמר לו, מקרא אני דורש, יש לי פסוק. יעקב אבינו לא מת, אז מה עשה יעקב אבינו? יעקב אבינו הוריד את השיטים למצרים, נכון? מה הוא לקח? הוא לקח את השיטים למצרים כדי שיעשו ממזה את המשכן. הוא אומר, אז על אתה הבאת את השיטים, זה יהיה קיים לנצח, שנאמר, עצי שיטים עומדים. אז על מה זה עצי שיטים עומדים? שעומדים לעד ולנצח נצחים. אז אתה בנית את הקרשים, הבאת את הקרשים של אברהם אבינו, הקרשים האלה קיימים לנצח. אומר הספר גיליון השס, בשם הספר בניין אריאל, ואותו דבר במחשבות חרוץ של רבי צדוק הכהן מלובלין באות חף, אומר פשוט מאוד, דוד המלך חי לנצח. למה דוד המלך חי לנצח? שולח לי, אומרת הגמרא, שרצו להודיע על קידוש החודש, מה שלחו ואמרו? דוד מלך ישראל חי וקיים.
דוד מלך ישראל חי וקיים. כמו שדוד המלך חי, אומרת הגמרא במסכת סוטה דף י"ג, דוד המלך חי ומשה רבינו חי וקיים לנצח. מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא סוטה י"ג עמוד ב', ויש אומרים לא מת משה, כתיבה חוויה מת שם וכתיבתם והיא שם עם השם 40 יום ו-40 לילה. מה להלן עומד ומשרת, אב כאן עומד ומשרת. גם כאן משה רבינו נשאר קיים לנצח. אם ככה אומר עיון יעקב, כיוון שנאמר כאן שמשה רבינו מעשי עדיו לא מתים, הוא נשאר חי, ודוד המלך נשאר חי, לכן בית מקדש שהם בונים נשאר חי וקיים לנצח. אומר עיון יעקב, וזה מה שכתוב, וימת שם משה עבד השם, יוצא שהוא נקרא וימת שם משה עבד השם, קוראים לו עבד השם גם אחרי שהוא מת. איך יכול להיות שהוא נקרא עבד השם? אז צריך לומר, וימת עבד השם משה, לא וימת שם משה עבד השם. אומר הספר עיון יעקב, סימן שמה? שעדיין הוא ממשיך לחיות, ממשיך להיות עבד השם ולשרת, גם אחרי מותו. וימת שם משה הוא מת, אבל הוא עבד השם, ממשיך לשרת. נו, אז אם הוא ממשיך לחיות, למה זה לא כתוב בפורש? אומר עיון יעקב, כדי לא להוציא לעז על הצדיקים האחרים. לכן לא כתוב. אבל משה רבינו נשאר קיים לנצח. אותו דבר על דוד המלך. אומרת הגמרא בראש השונה דף חב ג' שאמרו דוד מלך ישראל חי וקיים. למדנו מכאן שיש לנו מכנה משותף בין דוד המלך לבין משה רבינו. מעשיו של דוד ומעשיו של משה נשארו קיימים לנצח, ולכן הקדוש ברוך הוא לא נתן להם לבנות את בית המקדש. בא המדרש שואל חרטוב בתהילים, מזמור א' בתהילים, אומר המדרש, בוא תראה השוואה בין משה רבינו לבין דוד המלך. מי הוא משובח שבנביאים ומי הוא משובח שבמלכים? משובח שבנביאים זה משה רבינו, משובח שבמלכים זה דוד המלך. אתה מוצא שכל מה שעשה משה עשה דוד. משה הוציא את ישראל ממצרים ודוד הוציא את עם ישראל משעבוד מלכויות. משה עשה מלחמה בסיחון ואוג ודוד המלך עשה מלחמותיו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר כי מלחמות השם אדוני נלחם, הוא הרג את גוליאת, גוליאת לא פחות מאשר סיחון ואוג. משה מלך על ישראל ויהודה, שנאמר ויהי בשורון מלך, ודוד מלך על ישראל ויהודה. משה קרא להם את הים ודוד קרא להם את הנהרות, שנאמר בהצותו את ארם נהריים וחילק את ארם נהריים. משה בנה מזבח ודוד בנה מזבח, זה הקריב וזה הקריב. משה נתן להם 5 חומשי תורה ודוד המלך נתן להם 5 ספרי תהילים. מה שנתן משה נתן דוד. משה ברך את ישראל באשריך, שנאמר אשריך ישראל מחמוך, וכך גם דוד המלך אמר אשרי יושבי ביתך. אומר הארי בשער רוח הקודש, דוד המלך רבן של כל בעלי הרוח הקודש, כמו שרבינו רבן של כל הנביאים. מצאנו שהושבו זה לזה, אומרים חז"ל בספרי פרשת שבוע הבא, פרשת ואתחנן, שני פרנסים טובים עמדו להם לישראל, משה רבינו ודוד המלך, והיו יכולים לתלות שכרם במעשיהם הטובים, ולא ביקשו מן המקום שייתן להם, אלא מתנת חינם. אומרים חז"ל בדבורים רבה פרשה ב' על הפסוק, אוהב כסף לא יסבע כסף. מי זה? מי שאוהב מצוות ואינו שבע מן המצוות. כיצד אתה מוצא שני גדולי עולם, דוד ומשה, שלא שבעו? דוד המלך, אף על פי שאמר לו הקדוש ברוך הוא בדברי היומים, אתה לא תבנה הבית הזה. למה? כי דם לרוב שפכת לפניי. אמר דוד המלך לעצמו, וכי מפני שאמר לי הקדוש ברוך הוא שלא אבנה, אני יושב שקט, אני לא עושה כלום. אמר לו, מה עשה? זירז את עצמו והתקין צול צוחה בית המקדש עד שלא מת, כמו שנאמר בדברי היומים, ואני בעוני הכינותי לבית אלוקיי עם כסף וזהב וברזל ונחושת עד אין מספר. וכן משה רבינו, אבל פי שאמר לו הקדוש ברוך הוא לא תעבור את הירדן הזה, אמר משה רבינו, מה? אני עובר את העולם ואינני מפריש להם 3 ערים? מיד אז יבדיל משה 3 ערים בעבר הירדן, מזרח השמש. קדוש ברוך הוא אומר לו, לא תעבור, אז מה? אני לא יעבור, אז אני לא יפריש 3 ערים? מיד מפריש 3 ערים. יוצא רבותיי, שהושבו דוד המלך ומשה רבינו. אומרים חז"ל, בוא ותראה את שניהם לפני שהקדוש ברוך הוא בחר בהם להיות מלכים, להיות מנהיגים, הוא בדק אותם בצון. משה רבינו, מה כתוב? שהוא לקח אותו, הוא בחן אותו, איך משה רבינו לוקח את הגדי על הכתפיים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה תהיה המנהיג של עם ישראל.
דוד המלך, מה כתוב? ויקחהו ממכלאות צאן. מה הוא ראה? הוא ראה איך שהוא מחלק את הצאן. על הבוקר הוא הוציא את אלה שאין להם שיניים, העגלים הרכים. בצהריים הוא הוציא את הזקנות שכבר אין להם שיניים, כי הם כבר עבדו יותר מדי. אחרי צהריים הוא הוציא את אלה שיש להם שיניים טובות, שיכולים לעקור גם את השורשים. אמר הקדוש ברוך הוא, מי שיודע ככה להנהיג את הצאן, הוא ינהיג גם את הצאן שלי. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו. יוצא שכל משה רבינו ודוד המלך מחוברים. אומר רבי יצחק אייזיק חובר, אתה יודע מה המעלה שלהם? שניהם היו ענווה, שניהם היו ענבים. משה רבינו זכה להיות ענבים משל שהוא היה ענב, שנאמר אצל משה רבינו באיש משה, ענב מאוד מכל האדם. דוד המלך כתוב, היה משובח של מלכים מכוח של הכניה. אומר הספר רבי יצחק חובר, באפיק היה מסכת סנהדרין, וגם אותו דבר בספר כיסוי אדם. אין העולם מתקיים אלא במי שמשים עצמו כמי שאינו. מי שמשפיל את עצמו ושם את עצמו כמי שאינו, עליו העולם עומד. ואילו גימל נשתפכו במידת הענבה יותר מכולם. מי זה? מוישה רבינו, שנאמר ואיש משה ענב, דוד המלך שאמר, ואנוכי תולעת, ומלך המשיח שנאמר אני ורוכב על חמור. למדנו מכאן שיש שיתוף פעולה בין שלושה. מה השיתוף? דוד, מוישה ומשיח. אלה השלושה. אם ככה, ישבתי וחשבתי. מוישה רבינו לא נכנס לארץ ישראל כדי שלא יבנה את בית המקדש. דוד המלך לא יכול לבנות את בית המקדש. למה? לא בגלל דם לרוב שפכת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגלה לך את הסוד. מה הסוד? הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה הסוד? הסוד הוא בגלל סיבה אחת. בגלל שאם אתה בונה את בית המקדש אינו חרב, כמו שאומרת הגמרא במסכת סוטה בדפתת, מעשה דוד ומשה אין להם שום כליה. יוצא רבותיי ששניהם הפסידו את מה? את בניין בית המקדש. ככה השאיר אותם הקדוש ברוך הוא. משה לא בונה את בית המקדש, דוד לא בונה את בית המקדש. למה? כדי להציל את ישראל, שזה הם לא בונים את בית המקדש. איפה שילם להם הקדוש ברוך הוא? אני רוצה לומר דבר, והשם יכפר בעדי אם טעיתי. רבותיי, יש אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש נמצא בפרשת ויחי. אומרת התורה בפרשת ויחי, בברכה שבירך יעקב אבינו את מי? את יהודה. מה הוא אומר? לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. כך נאמר שם הפסוק. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. בואו נראה את הפסוק בפנים, ונקרא את אור החיים הקדוש. לא יסור שבט מיהודה, פרק ממתת פסוק י', ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילו ולא יקעת עמים. מי זה שילו? אומר רש"י, עד כי יבוא שילו, מלך המשיח, שהמלכות שלו. אז איפה המשיח נמצא? אצל יהודו. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילו, עד שיבוא מלך המשיח. כותב כאן בעל הטורים. שילו בגימטריה מוישה. יבוא שילו בגימטריה המשיח. אז מי זה המשיח? מי זה המשיח? משה רבנו, זה המשיח. אומר אור החיים הקדוש, זה פסוק מפורש. מה הפסוק? נאמר בקהלת, מה שהיה הוא שיהיה. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. בראשון בראשית מי היה? מוישה רבינו. באחרית מי יהיה? מוישה רבינו. אז מי הגואל? הוא מלך חזל כאן. עד שיבוא שילו, שילו בגימטריה מוישה. אז מי הגואל? מוישה רבינו. יפה מאוד. שואל אור החיים הקדוש, שאלה מאוד פשוטה. מוישה רבינו הוא הגואל. אמרת לי מה? דוד המלך. אתה כל מה אומר לי דוד המלך. מחלוקת בגמרא בסנהדרין. אם זה דוד בעצמו, או מישהו מצאצאיו של דוד המלך. כולם מחכים לדוד מלכה משיחה, כולם מבקשים, כולם מחכים לדוד מלכה משיחה של אור החיים הקדוש. אתה אומר לי שמוישה רבינו המשיח, ואחרי זה אתה אומר לי שדוד המלך המשיח, אז תחליט מי המשיח. אומר אור החיים הקדוש, ולא יקשה בעיניך, שאנו מחלקים דברי הכתוב, חלק בימי משה וחלק בימי המשיח, כי הלא ידעת דברי הזוהר הקדוש, כי משה הוא הגואל אשר גאל את אבותינו, והוא יגאל אותנו, וישיב בנים לגבולם. דכתיב מה שהיה הוא ראשי תיבות משה, שיהיה ראשי תיבות משה, ולא יקשה בעיניך דבר זה באומרך. הלא מלך המשיח משבט יהודה, מזרעו של דוד המלך.
ויש אומרים בגמרא בסנהדרין ודוד המלך בעצמו יהיה המשיח, כמו שנאמר ועבדי דוד מלך עליהם כמשמעו. ואם כן, איך אנחנו אומרים שהוא משה והוא משבט לוי בכלל? וכאן בפסוק מה כתוב? לא יסוף שבט מיהודה מחוקק מבין רגליו עד כי יבוא שילה. יש לך לדעת כי במידת נשמת משה כלולים כל שבטי ישראל וכל השישים ריבו. כל השישים ריבו כלולים בתוך משה רבנו? יפה מאוד. אומרת הגמרא, דרש רבי עקיבא, אישה אחת ילדה במצרים 60 ריבו. 60 ריבו, מי זאת האישה הזאת שילדה 60 ריבו? יוכבד, שילדה את מי? משה רבנו ששקול כנגד 60 ריבו, כך כתוב בחז"ל. אז אם ככה יוצא שהוא שקול כנגד 60 ריבו, וכל הקדושות נמצאים בו, שהיה מלך, והיה בשורון מלך, והיה כהן, והיה לוי, והיה נביא, והיה חכם, והיה גיבור, שכלל את כל הענפים שבקדושה. ולעתיד לבוא תתגלה בעולם שורש המלכות במשה, שהוא עצמו מלך המשיח, והוא דוד, והוא ינון, והוא שילה. הכל נמצא בבן אדם אחד. אומר הגאון מווילנה בגמרא בסנהדרין, שאכן קוראים לו משיח. מה זה משיח? אז יש שם את הרשימה של השמות של מלך המשיח. אחד אומר, קוראים לו מוישה, שלך מנחם, אז אם זה מנחם זה עמם. אחד אומרים שקוראים לו שילוי, ואחרי זה יש לו שם שנקרא יוד זה יינוין, ואחד קוראים לו חנינה, כך כתוב שם. אז יש לו ארבע שמות, ארבע שמות. אומר החיים הקדוש, כולם כלולים במי? במוישה רבינו. ומוישה רבינו זה דוד, הכל בחבילה אחת. אם ככה יוצא שמה, שמוישה רבינו ביחד עם דוד המלך ונשמה אחת, יבואו לגאול אותנו. אם כולם יבואו לגאול אותנו בעזרת השם במהרה, זה יהיה חיבור של מי? של מוישה רבינו ביחד עם דוד. אם ככה, אני חושב שיש לנו תירוץ פשוט. מה שאלנו? מוישה רבינו לא נותנים לו לבנות את בית המקדש. למה? היא תבנה את בית המקדש, הוא לא ייחרב. דוד המלך לא נותנים לו לבנות את בית המקדש. למה? אם אתה תבנה, הוא לא ייחרב. אז צריכים לבנות איזה בית מקדש שלא ייחרב. איזה בית מקדש לא ייחרב? הבית מקדש שירד שלם מלמעלה. שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יבנה אותו, כמו שאומרת הגמרא בסוקה, מביא רש"י בסוקה, הגמרא בראשונה, שבית המקדש השלישי ירד מלמעלה שלם, הוא לא יחרב. מי יבוא אז? יבוא מלך המשיח. שמי זה מלך המשיח? שכולל את מה? את מוישה רבינו ודוד המלך, שזה חיבור של כולם. אם זה החיבור של כולם, זה יהיה התשלום. גם למוישה רבינו שלא זכה לבנות את בית המקדש, וגם לדוד המלך שלא זכה לבנות את המקדש. ושניהם ביחד יבנו את בית המקדש, ויהיה בית מקדש מאוחד, שיהיה שלם, והבית המקדש הזה ירד שלם, ואז יבוא מלך המשיח שמחבר את שתי הנשמות גם יחד. עם אלה הדברים, בעזרת השם, נוכל להגיע בסייעתא דשמיא אל הימים האלה. רבותיי, השבת, שבת חזון. זה שבת שמפטירים את הספרה השלישית של שלטא דפורענותא, חזון ישעיהו. ביום חמישי הבא יהיה התאריך ט' בחודש אב. ט' בחודש אב, יש לנו 1955 שנה לחורבן בית המקדש. אני לא נכנס לחשבונות אם זה 1955 או 6 או 4, אני אומר מה שכתוב בגאון מווילנה, מה שכתוב בעוד מפרשים, שבית המקדש נחרב בשנת ג' אלופים, תו כף ח', זה נקרא 3828 לבריאת העולם. אם אנחנו נמצאים עכשיו בשנת 5000, תשפ"ג, אנחנו נמצאים ב-5783, תעשו את החשבון של 5783 פחות 3828, תקבלו את התוצאה של 1955 שנה לחורבן בית המקדש. בעזרת השם, כולנו תקווה שצום החמישי יהפך לששון ולשמחה בשבוע הבא, אבל אם חס וחלילה לא, כבר 1955 שנה אנחנו מחכים ולא מפסיקים לחכות, ובכל רגע אחכה לו בכל יום שיבוא. אבל כולנו, אם לא יהיה מצב כזה, נשב שוב על הרצפה, ניקח את ספר הקינות ונקונן באיכה ישבה בדד העיר הבת ים. באחד הקינות שיש בקינה כמדומני, קינה כ"ד, כתוב שמה, אנחנו מקוננים על חורבן בית המקדש, כי הוא רס וכי הוא דס. אספוד בכל שנה ושנה מספד חדש על הקודש ועל המקדוש. בכל שנה ושנה צריכים לקונן מספד חדש.
רבותיי, למה צריכים לקונן מספד חדש? לא טוב המספד הקודם. הוא אומר הספר וידבר מוישה על ענייני בין המצרים. הוא כותב דבר נפלא ביותר. רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים לנו שכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, היא לא נחרב בימיו. פירוש הדבר, בכל שנה ושנה צריכים להקים מספד חדש. למה מספד חדש? כי אנחנו לא מקוננים על מה שהיה בפני 1955 שנה. בכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. אז השנה זה נחרב, אז צריך מטפט חדש על בית המקדש, כי הודס וכי חודש, כי מהורס וחודס. פירוש דבר, צריכים להתפיד אותו מחדש. ויות שצריכים להתפיד אותו מחדש, צריכים להגיד עוד פעם קינות. כי האותיות של קינות, כותב הספר, השיחה בחוקיך, זה אותיות של תיקון. תיקון זה אותיות של תינוק. תיקון אותיות של תינוק, ואותו דבר מופיע בקינות. יש לך גם אותו מילים, קינות, תיקון ותינוק. מה זה השלושה דברים האלה? שהקינות עושות את התיקון שלנו לבניין בית המקדש. ובכל שנה ושנה אנחנו יכולים להיות כתינוקות, שלא תאמים, לא תאמים את הטעם הישן. דבר חדש, חורבן בית המקדש אצלהם חדש. אנחנו צריכים לדעת שלא נהיה מבחינת כאלה שמרגישים, כבר 1955 שנה חלף. כולנו מכירים את המשל של המגיד מדובנה, לא צריך להאריך יתר על המידה. המגיד מדובנה אומר שהייתה פעם אמא אחת שחיכתה לילד 30 שנה עד שברוך השם נפקדה, והאישה הזאת כל כך ציפתה לילד הזה 30 שנה שהיא מחכה מתי בעזרת השם היא תזכה להיפקד. היא ממתינה בקוצר רוח מתי הקדוש ברוך הוא יפקוד אותה, ויום אחד ברוך השם היא מתבשרת שהיא נפקדת בבן, יש לה בן זכר. הם כל כך נרחים, כל כך מתרגשים לבואו של, הילד, התינוק שעתיד להיוולד. מגיעים לבית היולדות, ופתאום הבעל יושב שם בחדר המתנה, ורואה שמריצים עוד עגלה ועוד עגלה ומכונת החייאה, ורואה מביאים מנות דם, ומריצים ועוד רופא רץ ועוד רופא רץ ועוד רופא רץ. אין לו רגילות, הוא לא מכיר בית יולדות, הוא לא יודע מה נעשה. אבל זה היה נראה לו מוזר. רצים, והרופאים עוד רופא נכנס, ואחד יוצא ונכנס במכונת רנטגן, ונכנס עם עוד מכונה ועוד מכונה. הוא שואל, סליחה, הגברת, שואל את האחות, סליחי, רציתי לשאול, אני רואה רצים פה רופאים, מה שלום אשתי? היא נמצאת שם, מצפה לילד. הוא אומר, איך קוראים לך? קרקע. תכף הרופא יבוא לדבר איתך. הוא אומר, מה יש לו לדבר איתי? הוא אומר, אני רוצה לשמוע, ילדה כבר? הוא יבוא לדבר איתך. אחרי זה יוצא הרופא, שואל, אדוני, אתה מרגיש טוב? הוא אומר, כן, למה אתה מתענה אם אני מרגיש טוב? הוא אומר, אני רוצה להגיד לך שכרגע אנחנו נמצאים על כף המאזניים. אשתך והילד על כף המאזניים. אין לנו אפשרות להציל שניים. אנחנו יכולים להציל רק אחד. אמנם יש לילד הזה דין רוידף, אבל אתה תחליט, תשאל את הרבנים שלך מה לעשות. אפשר להציל או את אשתך או את העובר. אומר הבעל, אני יכול להיכנס, לשאול לדבר עם אשתי? אמרו לו, כן, בבקשה, כנס לדבר עם אשתך. הוא נכנס, הוא שואל את אשתו, שרה, את נמצאת על כף המאזניים ביחד עם העובר. מה לעשות? להוציא את העובר, את תמותי. יוציא אותך, התינוק ימות. מה לעשות? אמרה אישה, אל תשאל שאלות, שיצילו את הילד. אומר אבל הבעל, אני רוצה אותך, שרה, לא רוצה את הילד, רוצה אותך. אומרת האישה, באתי כדי ללכת הביתה עם ילד. אם אני לא הולכת עם ילד, אני מעדיפה לא לחיות. והבעל אומר לרופאים, שמעתם? זה התשובה. זה רצונה. לפני שהיא עוצמת את עיניה, היא אומרת לבעלה, ביום שאני אמות, יהיה יום הולדת של הבן שלי. תדאג בעלי היקר דבר אחד, שהילד הזה שיוולד, שידע שנתתי את החיים שלי כדי להציל אותו. תדע שמסרתי את החיים שלי, אני מתה כדי שהוא יחיה. תמסור לו את המסר הזה. לא חולפת אלא שעה קלה, והרופאים יוצאים ואומרים, ברוך דיין האמת, אשתך נפטרה, הנה התינוק. הוא יוצא החוצה, הוא לא בוכה, אשתי הלכה לעולמה. מה יהיה? נשארתי עם תינוק קטן, אבל זה רצונה. זה היה רצונה, היא רצתה את הילד הזה, גם במחיר חייה.
גזרה על המת שהשתכח מן הלב. חולפת שנה ועוד שנה ועוד שנה, והוא מקים בית. הוא מקים בית חדש, והילד הקטן לא מכיר את האמא הקודמת שלו. מגיע יום הבר מצווה, הילד נהיה בן 13, הוא מתחייב במצוות. כשהוא ניגש להתפלל ערבית, זה היום היורצייט של אמא שלו. אומר לו, אבא, קח בקשה דף, תגיד, התגדל והתקדש שמי רבה, לילו נשמתה של אמא שלך. אומר, מי זה אמא שלי? לא מכיר אותה בכלל. הוא לא מכיר, הוא לא יודע מה לבכות, הוא לא יודע מה להגיד קדיש, הוא לא מבין מה מדברים איתו בכלל. אומר המגיד מדובנה, הקדוש ברוך הוא קילה את זעמו על עצים ואבונים, ולא השליך את חמתו על עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא כך, לא רוצה את בית המקדוש, הבית שהקדוש ברוך הוא התייחד עם כנסת ישראל. הקדוש ברוך הוא בחינת החתן, וכנסת ישראל בחינת קלה, זה הבית המקדוש. והקדוש ברוך אומר, תחריב את בית המקדוש, העיקר שעם ישראל ינצל. אבל תזכר לעם ישראל את הבקשה הזאת. מגיע היום של תשעה באב, את היום שבו החרבתי את בית המקדש, תזכור את הרגע הזה. בשביל מה? כדי שנגר בלילה הזה נשב על הרצפה ונאמר קינות. אותיות קיות זה אותיות תינוק. אותות קינות זה אותיות תינוק. תזכור את התינוק הזה, שהייתה מוכנה להמית את עצמה רק כדי שהתינוק יישאר. על זה אנחנו מקוננים קינות על התינוק הזה. זה בדיוק הבקשה שלנו. אם ככה בסייעתא דשמיא, אני רוצה לומר דבר נפלא. רבותינו מלמדים אותנו יסוד עצום. רבותיי, אין דור שאין בו צרות. צרות אחרונות משכחות צרות ראשונות. אין בית שאין שמת, אין בית שאין בו חולי, אין בית שאין בו קשיים בפרנסה ובחינוך ילדים ובשלום בית ועיכובים בשידוכים. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, הכל נובע מחורבן בית המקדש. הוא מקור הצרות. איפה זה כתוב? כתוב בגמרא בסנהדרין קוף ד' עמוד ב', מופיע במדרש איכה א' חב ד', מעשה באישה אחת שהייתה שכנתו של רבן גמליאל. אישה אחת הייתה שכנה של רבן גמליאל, נשיא ישראל. היה רבן גמליאל והאישה הזאת, היה לה ילד, בן תשחורת. והילד הזה רחמונא ליצלן מת, והייתה בוכה עליו בלילה. באחות תבכה בלילה, בלילה שומעים קולות, אומרת הגמרא. ביום יש רעש של המולה המכוניות, בלילה שקט. והאישה הזאת הייתה בוכה, ורב גמליאל שהיה שכן שלה, היה שומע את קולה. ונזכר בחורבן בית המקדש, והיה בוכה עד שנשרו ריסי עיניו. רבותיי, שואלים כל המפרשים, הוא היה בוכה על בן הביס המקדוש, היא בכתה על מה שמת לילד. מה הקשר בין זה לבין ביס המקדוש? היא בכתה שאיבדה ילד בן תשחורת. מה רבי גמליאל בוכה, שומע בכי, הוא בוכה על חורבן בית המקדש. מה התשובה? חורבן בית המקדש הביא את המוות של הילד. כל האסונות שיש בין שאין ביס המקדוש. אתה תקוע עם הילדים שלך בשיתוחים, זה ביס המקדוש. אתה לא זוכה לילדים, זה ביס המקדוש. בתי חולים מפוצצים, זה ביס המקדוש. מלחמות, זה ביס המקדוש. הכל קשור לבניין בית המקדש, זה השורש. רבותיי, אם אלה הדברים, נעמוד על קטע קטן שמופיע בחסם סופר. חסם סופר, בחלק ב', עמוד שין למתת, מבלי לקרוא את כולו בפנים. אומר חסם צויפר, עם ישראל אומר בכל יום, פסוק עדי זמרו. מה כתוב בפסוק עדי זמרו? בוא הנה ירושלים, השם, נדחי ישראל, יחנס, הרויפה לשבור אליו, ומחר בשלט ויסום. שואל החסם צויפר, בוא הנה ירושלים, השם, זה עכשיו, הוא בונה אותו עכשיו. נדחי ישראל, יחנס בעתיד, הרויפה לשבור אליו, ומחר בשלט ויסום. שואל החסם סופר, אם אתה אומר בוא הנה ירושלים השם, אז צריך לומר, מה כתוב בהמשך? בוא הנה נדחי ישראל מחנס, לא יקנס, מחנס.
אם אתה אומר לי את יצחו יחנס, אז צריך לומר, יבנה ירושלים, בואי נירושלים ויחנס. מה הפסוק הבא? הרויפה לשבור הלב ומחבש לעצמו יסום. אומר החסם סויפר, כתוב בחזל הקדושים בשעה, שאנחנו כאן מקוננים על חורבן בית המקדש, כך כתוב במחילתא בישרוי, שאתם זוכים, אתם עונים לבניינו, וכשאין אתם בוכים, אתם עונים לחורבנו. אומר חסם סויפר כאן, אנחנו יושבים בכל ליל תשעה באב מקוננים על חורבן הבית. יושבים כאן בתום תשעה באב מקוננים על חורבן הבית. ברגע שאנחנו עושים את זה, נדחה ישראל יחנס, כולם מתכנסים בבתי הכנסיות לבכות על בית המקדוש. הבכי יעשה על בית המקדוש, גם אם זה בכי שנעשה לצרה פרטית. אתה יודע מה זה עושה? בוא הנה ירושלים השם. קדוש ברוך הוא לוקח כל קינה, קדוש ברוך הוא לוקח כל דמעה, הקדוש ברוך הוא לוקח כל הנחה של כל יהודי. קדוש ברוך הוא לוקח ואומר, או, נשים עוד חצי לבנה, עוד חצי לבנה. בנדחי ישראל יחנס של ליל תשעה באב. בנדחי ישראל יחנס של תשעה באב. בנדחי ישראל יחנס של חצות הלילה. שאנשים מקוננים על חורבן הבית. נדחי ישראל יחנס. מה אתה קורא למעלה? בונה ירושלים, למעלה נבנה ירושלים. בואי נה ירושלים השם. רבותיי, מכל הנחה, מכל צרה, מכל יגון, שיהודי עובר ולא משנה מה הצרה. אם זה בשידוחים, ואם זה בפרנסה, ואם זה בזרע של קיימה, ואם זה בשלום בית, ואם זה בבריאות. כל אחד שבוכה כל בכי מצטרף לבניין בית המקדש. אומר החסם סופר, 7 שנים בנה שלמה, 6 שנים בנה הורדוס, ואנחנו כבר 1955 שנה בונים את בית המקדוש בעוד צרה, ועוד צרה, ועוד יגון, ועוד כאב, מזה נבנה בית המקדש. לכן, בואי נירושלים השם, הקדוש ברוך הוא בונה ירושלים, אתה יודע איך? הרויפה לשבור הלב, מהלבבות השבורים, של יידיש הרצר, של יהודים עם לב שבור, יהודי עם צרה שבוכה לקדוש ברוך הוא, יהודי שמבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, תציל אותי. הצעקה הזאת, אבא, היא הצעקה שבוקעת ריקים. רבותיי, עלינו לדעת דבר אחד, שאותה בכי של האמא הזאת, ששיקלה את בנה, בחר רבי יום בר רבן גמליאל לחורבן בית המקדש. למה? מסיבה פשוטה מאוד. כי הבכי שלה זה בגלל חורבן הבית. הצרות שאלה נשארו ריסי עיניו. על מה הוא בכה? הוא בכה על בית המקדוש. אמר, הבכי שלה הוא בכי על הילד. אבל אם היה בית המקדוש, הילד הזה לא היה מת. נכון, יש אבונות, אבונותיכם היו מבדילים. אבל אם היה בית המקדוש, אין לנו מקום לכפר אבונות. גם זה איבדנו. אין לנו מקום לכפר אבונות. כי אבונותיכם היו מבדילים בין השם וביניכם. זה החורבן של בית המקדש. רבותיי, הולכים שוב לקונן על בניין, על חורבן בית המקדש. 1950 שנה, ו-55 שנה. בכל שנה ושנה נקשור מספט חדש, לא נגיד זה מזמן, כאילו מתו מוטל לפניו נאמר בסעודה, סעודה מפסקת. זאת הרגשה, יושב בין תנור לבין קריים, כאילו מתו מוטל לפניו. זה הרגשה שצריכה להיות בחורבן בית המקדש. לפני 1955 שנה, בכל שנה ושנה נקשור מספט חדש, בכל שנה ושנה נבקש מהקדוש ברוך הוא שוב פעם, כי אתה באש השם הצעת, ובאש אתה עתיד לבנותה. נמשיך לבקש מהקדוש ברוך הוא. רבותיי, כתוב במדרש בתהילים, והי בשלם סוכו ומעונתו בציון. מה הבאנו בית המקדוש נקרא בשם שלם? מדי מקום של שלמות. אומר רב ברכיה, תהילים מזמור תו תו י' ג' מזמור בילקוט בתהילים, והי בשלם סוכו, אומר רב ברכיה, מתחילת בריאתו של עולם, עשה לו הקדוש ברוך הוא סוכה בירושלים, וכביוכל היה מתפלל בתוכה ואומר, היא רצון שיעשו בניי רצוני, כדי שלא אחריב את ביתי ומקדשי. הקדוש ברוך הוא לפני שבנה את בית המקדש, עומד ומתחנן, היא רצון שהבנים שלי לא יחריבו את בית המקדוש.
למה אם יעשו עבירות? וכיוון שחורב, כיוון שחרב בית המקדש, עומד הקדוש ברוך הוא בתפילה ומתפלל ואומר, היא רצון שיעשו בניי תשובה, שאקרא בניין ביתי. הקדוש ברוך הוא מתחנן, עומד בתפילה. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו מתפלל, למי הוא מתפלל? הקדוש ברוך הוא, שהוא מקור התפילות, מתפלל, מה הוא מתפלל? היא רצון שיעשו בניי תשובה, ואקרב בניין ביתי. תדע לך שכן הוא, אומר המדרש, שנאמר באביוסים אל הר קודשי, ושימחתי בבית תפילוסי, בבית תפילוסום לא נאמר, אלא בבית תפילוסי, אני הוא מתפלל, הקדוש ברוך הוא מתפלל, מה הוא מתפלל? היא רצון שיעשו בניי תשובה, ואז מה יהיה? שאקרב בניין ביתי. לפני שנבנה בית המקדש, הוא התחנן מה? שיעשו בניי רצוני ולא יצטרך להחריב את בית המקדוש. רבותיי, מופיע במלבים, במזמור קוף ב' בתהילים, פנה השם אל תפילת הערר ולא בזה את תפילתם. מה כתוב בהמשך הפסוק? תיכתב זאת לדור אחרון ועם נברא יעלליה. כותב המלבים, מדובר כאן על מה? על תפילה שאדם מתפלל על בית המקדוש. והבן אדם הזה הוא ערר. אתם יודעים מה זה ערר? יבש, כמו ערר במדבר. יבש! כלום אין בו. עומד הבן אדם ואומר, אבא, אני רוצה בית המקדוש. אבא, אני מתחנן לפניך. אני רוצה בניין בית המקדש. הוא פנה אל תפילת הערר. אדם יבש בלי כלום, פונה לקדוש ברוך הוא, אומר, אבא, אני רוצה בית המקדוש. הגם שהיא תפילת הערר, היא נשמעת. רצה לומר שכל התפילות שמתפללים בעת החורבן, בין תפילה הערר ובין תפילת רבים, לא בזה את תפילתם. והשם שומע כל התפילות, ואוסף ושומר אותם ליום נועד. והשם אומר למלאכים, תיכתב זאת לדור אחרון, תכתבו, אשר מצווה למלאכיו, שהתפילה שמתפללים בעת החורבן על הגאולה, תיכתב בספר זיכרון לפניו לדור אחרון. ועם נברא, שאז יברא עם אשר יעלל את השם, שדור האחרון שיהיה בעת הגאולה, הם יעללו יעל, שישקיף השם ממרום קודשו, לשמוע התפילות שהתפללו אליו בזמן הגלות. אלה הדברים שכותב המלבים. הקדוש ברוך הוא מתפלל, מה הוא מבקש? היא רצון שיעשו בניי תשובה. זה התחנה שלו. שיקרב בניין ביתי, זה תפילה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו תגיד, מי אני? אני לא רמב״ם, אני לא בעל שם טוב, אני לא גאון מווילנה, אני לא רבי יוחנן בן זכאי, אני לא רבי גמליאל, אני לא... אתה לא, אתה ערער, אתה כלום. אומר הפסוק, ולא בזה את תפילת הערער. גם אדם שהוא ערר ולא בזה את תפילתם, תיכתב זאת את דור אחרון, כשיבוא משיח. הקדוש ברוך הוא ייקח את כל התפילות של כל אחד, וכל יהודי יוכל לראות את השם שלו על הקיר של בית המקדוש. על כל צרה שהוא עבר והוריד עמה, על כל קושי שהוא עבר, על כל שידוך שנפל, על כל הצעה שלו הלכה, על כל ניסיון להביא עוד ילד לעולם ולא הצליח, ואתה ממרר בבכי. מהדמעות האלה, בונה ירושלים השם, הקדוש ברוך הוא למעלה, בונה עם זה את הקירות של בית המקדש. ומה הוא עושה עם זה? בונה, ממה? מהרויף אל השבור עיניו, מהלבבות השבורים של כל אחד מאיתנו. מזה הקדוש ברוך הוא בונה את בית המקדוש. נשב לקונן פעם נוספת, נקווה שהקדוש ברוך הוא יהפוך את היום הזה לששון ולשמחה ולמועדים טובים, אבל אם חס וחלילה לא, נשב לקונן, שלא נגיד מה יש לנו לקונן, בכל שנה מספד חדש על בית המקדש שנחרב, וכל דור שלא נבנה בימיו, כי לא נחרב בימיו. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ישמע לתפילותינו, ונזכה כולנו לראות בבריות גוף הנורא מעליה את בניין בית המקדוש במהרה בימינו, אמן ואמן. בשבוע הבא השיעור יהיה בשעה 9:30. שומר אותך הקדוש ברוך הוא לדרכו ישראל.